שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו בעוד תוכנית מיוחדת, תוכנית סגולת אמת, ביחד עם הרב חיים פוקס, שנמצא איתנו כאן באולפן. אני רוצה לפנות לרב, הרב חיים פוקס. יש אמנם צופים שלא כל זמן צופים איתנו, ואולי לא כל כך מכירים את התוכנית. אולי הרב יכול להסביר לנו ככה בקצרה, איך הצופים שואלים אותנו שאלות, ואנחנו עונים תשובות. קודם כל, מלכתחילה התוכנית נועדה להביא כמה שיותר סגולות עם מקור. כי לצערנו הרב יש הרבה מאוד אנשים שבמשך השנים הכניסו להם כל מיני דמיונות לכל מיני סגולות וכל מיני קמאים וכל מיני דברים כאלה. וזה נכנס להם לראש, נכנס להם אפילו לרוטינה של החיים. כן, היום הזה עושים ככה, היום הזה עושים ככה, וזה לא נכון. יש הרבה מאוד טעויות בדברים האלה, והמטרה שלנו לבוא ולהגיד מהי סגולת אמת. וזה באמת בעצם הרעיון העיקרי של התוכנית, להביא סגולות עם מקור, סגולות אמיתיות. לא מזמן קיבלתי אפילו הודעה, הרב, רצינו לדעת אם יש סגולה לקחת, לשים את בדיקת חמץ מתחת הקרית, כאילו את הדף עם הנר, ושאלתי למה. לא, היה איזה רב שאמר באיזה שידור שצריך לעשות ככה. תיאת שמה, אני לא מכיר מקור כזה, אולי הרב עצמו הוא המקור, אני לא יודע, אבל אין לזה מקור קדמון. המטרה היא להגיע למקורות האמיתיים, וגם עוד דבר אחד שיש לנו בשידור הזה, בתוכנית הזאת, זה דרך לבקש סימנים מהקדוש ברוך הוא, דרך והכוונה, לבקש הדרכה. וזה דרך גורל מאוד מיוחד שאנחנו עושים. יחידי סגולה שיודעים ומכירים איך להשתמש בו, באמת יכולים לדעת את הדרך, לבקש מהשם הכוונה. יש לנו בעיה, יש לנו קושי, אני רוצה לדעת מאיפה הקושי הזה מגיע, מה אני יכול לעשות בשביל לתקן אותו, זה הכיוון. הרב מדבר על גורל הגר"א. הגאון מווילנה היה באמת הראשון שידוע שישתמש בגורל, ובגלל שהוא היה משתמש בו יחסית רבות, לא יודע אם רבות, לא יודע אם יומיומי, אבל על שמו באמת נקרא גורל, גורל הגר"א. אבל הגורל הזה קדום עוד הרבה יותר. יש לנו כתבי יד שכבר למעלה מ-600 שנה היו משתמשים בגורל הזה, הגאון מבין הרי בערך כ-200 שנה, וזה קדום, זה גורל קדמון מאוד. דרך עם כוונות מיוחדות לבקש מהקדוש ברוך הוא, כשפותחים תנ"ך, הופכים הפיכות מסוימות, סופרים שורות מסוימות ואותיות מסוימות, והתשובה מופיעה מיד במקום. האמת שזו לא תוכנית ראשונה שלי עם הרב, ועשינו את זה כמה פעמים, וזה פשוט פלאים. אנשים, כן. בדיוק מה שהם שואלים, פותחים את זה, זה יוצא בדפים, בדיוק את הפסוק שמדבר על הנושא שהם צריכים, בדיוק. אחת לאחד, זה סייעתא דשמיא, רואים את זה בחוש. חשוב לציין שזה לא שיש לי כוחות מיוחדים, אני לא איזה בבא, לא רואה נסתרות ועתידות, אנחנו פשוט עושים כוונות לבקש מהקדוש ברוך הוא שיראה לנו הכוונה, דרך מסוימת, וזה התשובה האמיתית. אז צופים יקרים, כמו שאתם רואים, אנחנו רק מחפשים הדרכה והכוונה. מי שרוצה ייעוץ, מי שרוצה סגולה מסוימת, כל מה שאתם צריכים, ייעוץ, שלום בית, זיווגים, שידוחים, כל הנושאים האלה אתם מוזמנים לשלוח, יש פה בנר עכשיו על המסך שאתם רואים, עם המספר וואטסאפ, לשלוח הודעת וואטסאפ בלבד. אנחנו נקרא את השאלות שלכם פה בשידור חי, באולפני הידברות, ואנחנו נפנה את זה לרב חיים פוקס, שבעזרת השם יעשה לנו את גורל הגר"א ויענה לצופים ככל שהזמן ייתן לנו. אנחנו נעלה לכל הצופים בעזרת השם שישלחו לנו את ההודעות וואטסאפ שלכם. הרב, אני רוצה לפנות לרב עם פתיחה, ככה אנחנו ממש ערב בדיקת חמץ, כולם כבר עם הסקוטשים, עם ריחות של אקונומיקה בידיים, כולם ככה כבר ממש בהכנות האחרונות. יש בערב בדיקת חמץ, אנחנו מחביאים 10 פתיתים, יש כאלה 10, כל אחד עם המנהגים שלו. הרב יכול להגיד אולי מה המקור של המנהג הזה, להחביא פתיתים או לא להחביא, כמה, איפה? חוץ מהנושא הלכתי, שיש עניין לעשות בדיקת חמץ, ואם חס וחלילה תבדוק חמץ ותברך ולא תמצא חמץ, אז אנחנו בבעיה, אז שמים פתיתים, נהגו לשים 10 פתיתים, זה המנהג. יש למנהג הזה מקורות קדושים, בבדיקת חמץ, חוץ מהמצווה והברכה המיוחדת, יש לנו עניין לבטל ולבאר את החמץ שבתוכנו. אותו סמאל, אותו יצר הרע. כותב הרוקח שהמספר 10 דווקא ב-10 פתיתים הוא מאוד מיוחד. תשים לב, במסכת פסחים, שמדבר על פסח, יש בדיוק 10 פרקים. והראשי תיבות של אותם פרקים הוא בדיוק המילה מחיית עמלק. וואו. וסופי תיבות גם כן, כתבנו את זה כאן, זה יוצא 1571, שזה גם כן המילה, הגימטריה של ביטול שאור וחמץ, דאינון סמאל ונחש ועמלק. עד כדי כך, אפשר להגיע לרזולוציות קטנות בפירושים של חז"ל, להבין שיש עניין לעשר.
הם לקחו כל סימן וסימן, אם זה מהמשניות, אם זה מהראשי תיבות, אם זה מכל דבר אחר, להבין שבכוח ביטול החמץ, העשרה פתיתים האלה, אנחנו נבטל את החמץ מתוכנו. אנשים שוכחים שכבדרך אגב, שהוא, מה זאת אומרת, הוא הרי חייב לנקות את האוטו. אז הוא עומד בתור ארוך לשטיפת מכוניות, אז מישהו עוקף אותו, אז הוא צועק עליו, הוא מקלל אותו, ומרביצים אחד לשני, ומשל מה אתה מנקה את, את האוטו לחמץ, מחמץ? משל מה אתה מנקה? כי יש מצווה בתורה, יש עוד מצוות בתורה, אל תשכח. לא צריך להרוג מישהו בשביל לקיים מצווה. אז בזמן שאנחנו משתדלים בשביל אחרים, בשביל עצמנו, אסור לנו לשכוח שאנחנו צריכים לשתדל גם כן בשביל אחרים. התנופה הזאת היא בשבילנו, היא חייבת להיות קודם כל בשביל אחרים. אם לא תיתן לאחר, לא תוכל לתת לעצמך אף פעם. הרב בדיוק דיבר על בדיקת חמץ. בדיוק מה שהרב אומר, שאנחנו צריכים לבטל את ה... הרב אמר השם של מלאך, סמאל. אנחנו צריכים לבטל את, את החמץ שבתוכנו. זה גם הסיבה שאנחנו אומרים על בירו חמץ, ולא על בדיקה, אנחנו עכשיו בודקים חמץ. אנחנו בודקים, אז נברך על בדיקת חמץ. כמו שבן אדם מניח תפילין, יברך להניח תפילין. בדיוק. אז גם בבדיקת חמץ נברך על בדיקת חמץ. אלא מה? לא, המטרה, התכלית, היא לא הבדיקה. אם בן אדם בודק ויש לו חמץ על המדפים, זה עוזר שהוא בודק? לא עוזר שהוא בודק. המטרה זה הביור. לכן אנחנו מברכים על ביור חמץ, זה בדיוק מה שהרב אומר פה. הרב, בדיוק. יש לנו כבר שאלה שהגיעה אלינו פה עכשיו ממש מהצופים. שרה, בת 25, מצפת, היא מתלבטת האם לעבור לגור עם האבא של, האבא של התינוק שלה, האבא של הבן שלה, קוראים לו משה, או להישאר בצפת, או לעבור לגור ביחד עם האבא של, של התינוק, קוראים לה שרה, לבעל קוראים משה, הרב יפתח לה בספר. בוא נפתח ביחד, שתי ידיים, בבקשה. בזמן שהרב בודק צופים יקרים, גם אתם מוזמנים לבוא ולשלוח אלינו שאלות, ייעוץ, הכוונה, ביחד עם הרב חיים פוקס שנמצא איתנו כאן. אתם מוזמנים לשלוח אלינו להודעת וואטסאפ שנמצאת אצלכם עכשיו על המסך, והרב יפתח בגורל הגרא מיוחד, כמו שהרב עושה ממש עם כוונות, ובסייעת הדשמיה, כל שאלה שמגיעה, אנחנו רואים בזה סייעת הדשמיה העצומה, איך בדיוק זה נפתח בנושא ש... מי ששואל את השאלה צריך לקבל את התשובה שלו, ממש תשובה משמיים שנמצאת אצלנו בתוך התנ"ך. הנה הרב כבר פתח לנו בתוך התנ"ך, בתוך הספר. ודאי שיש עניין מאוד חשוב לגור ביחד, אבל תראה דבר מדהים. הופכים שבע עמודים, ואחרי שבע עמודים ושבע פסוקים כתוב, ויעשה אומרי הרע בעיני השם, ויירא מכל אשר לפניו. רואים בן אדם שלא הולך בדרך הטוב. ולכן, כשאנחנו מבקשים ללכת ביחד, כן או לא, הופכים שבע דפים ושבע פסוקים ושבע שורות, ותראה, וילך בדרך אביו ובדרך אמו. ודאי שהבן צריך ללכת ביחד עם אבא ואמא שלו. חייבים לגור ביחד. אבל תדע לך, אולי הסימן שראינו לפני כן, לפני שבע דפים, אחרי השבע העמודים הראשונים, אולי זה סימן טוב להגיד, תשמעו, לפי השאלה אני מבין שהם כנראה לא נשואים. יכול להיות שהיא רווקה והוא רווק, והם הביאו ילד ביחד, מה שקורה הרבה בציבור הרחב. ופה הוא אומר, תקשיבי, לכו תגורו ביחד, אבל כמובן לא חס וחלילה לעשות את זה בדרך חטא. אולי כדאי לנסות באמת לעשות חיבור ביניכם, כן לעשות איזשהו שלום בית, וכן להגיע למצב שבו אתם מתחתנים וגרים ביחד, כי כמו שרואים כאן, ללכת ביחד עם האבא והאמא ביחד, לא להיות בנפרד. ברוך השם, כאן בהידברות, יש כאן כל כך הרבה, בתוך הארגון הזה, מחלקות מדהימות שיכולים לעזור גם בנושא של השלום בית, גם בנושא של האחדות וגם בכל עזרה אחרת אפשרית. מאוד כדאי לעזר כאן בארגון בנושא הזה. יפה מאוד, אז אני מקווה ששרה קיבלה את התשובה שלה מהרב, כמו שנפתח לה בדיוק בספר מלכים שהרב פתח, ואני מאוד מאוד מקווה שקיבלת את התשובה שלך. ציבור יקר, כמו שהרב אומר, יש פה כל כך הרבה מחלקות בהידברות שעוזרות ומסייעות, גם הצרה מוזמנת לבוא ולהסתייע בכל המחלקות שיש לנו. יש לנו מחלקה אחת שנקראת, זה לא בדיוק מחלקה, אלא זה נקרא, זה חלק ממחלקה שהיא מחלקת חסד. מחלקת חסד של הידברות נותנת בכל חג וחג, נותנת המון המון לכל הציבור, כל מי שצריך. מתנות לאביונים, משלוחי מנות, אבל עכשיו אנחנו ממש בערב פסח. ערב פסח זה הזמן שאנחנו צריכים לבאר את החמץ מתוכנו, ואנחנו יוצאים משיעבוד לגאולה. החג הזה אנחנו בני חורין. אנחנו כבר, איך אומרים, יושבים בהסבה,
וחוגגים את החג של הגאולה של בני חורין. יצאנו משיעבוד, יצאנו ממצרים, ועכשיו אנחנו בני חורין. אבל צופים יקרים, תקשיבו טוב. ישנם אנשים, הם יכולים להיות שכנים שלנו, חברים שלנו, מכרים, אנשים שאנחנו מכירים אותם, אולי יתהפך עליהם מזלם, אולי באמת אין להם, הם אנשים שאין להם. תדעו לכם שהידברות דואגת לאנשים שאין להם. קמחא דפסחא, כמו שהרב תמיד אומר, הרב חיים פוקס, צדקה תציל ממוות, ראשי תיבות מצות, בלי אבב, ראשי תיבות מצות. אנחנו נותנים את הצדקה הזאת שהיא מצילה ממוות, נותנים את הצדקה הזאת לאנשים שאין להם, לאנשים שצריכים את לחגוג את החג עם ארבע כוסות, כמו שאנחנו תמיד אומרים, חג פסח, ארבע כוסות, מי שאין לו ארבע כוסות, כתוב בהלכה שצריך למכור את כסותו, צריך למכור כסותו. אז אנחנו חס ושלום לא רוצים להגיע למצב שאנשים ימכרו את הכסות שלהם, את הבגדים שלהם, את מה שהם לובשים בשביל לקנות ארבע כוסות. אנחנו אלה שדואגים להם, פה בהידברות אנחנו דואגים לאלה שאין להם, דואגים לאלה שיחגגו את החג הזה, ייצאו מהשיעבוד שהם נמצאים ויחגגו את זה כבני חורין. יסבו בבית ו... בני חורין, אבל כל הדבר הזה זה רק בזכותכם, צופים יקרים, שבטלפון אחד ממש אתם יכולים להרים טלפון ל-072-222-1212, 073-222-1212, הכל זה בזכותכם, זה בזכות הטלפון שעכשיו אתם מחייגים, נכון? אולי עכשיו זה קשה, אומרים רגע, עכשיו ניקיונות, עכשיו פסח, עכשיו הוצאות, עכשיו... אבל תדעו לכם שאנשים נותנים מדם ליבם, הכל בגלל מה שאנשים אחרים ירגישו שבני חורין, צופים יקרים, אנחנו נשב כבני חורין בספה, ואנחנו אומרים כל דכפין יתה ויכול. מה זה יעזור אם אנחנו אומרים את זה בבית? כל דכפין יתה ויכול עם... לארבע קירות. אבל מה אם אנחנו ניתן, אתם צופים יקרים נותנים, לארגון שנותן ומזכה את כל האלה שאין להם, אז הכל זה על הגב שלכם, ואתם זה הזכויות שלכם. הזכויות, הקדוש ברוך הוא משלם, תבינו תקילין, כי אנחנו עכשיו קראנו בהפטרה של שבת הגדול, ובחנו נינה בזאת, אם לא אפתח לכם ארובות השמיים וריקותי לכם ברכה עד בלידי. הכל זה בזכותכם שאתם נותנים לקמחא דפסחא, שזה אפילו הלכה שצריך לתת קמחא דפסחא לאנשים שאין להם, שצריכים ארבע כוסות ומצות ויין וכל כל מה שצריך לחגוג את החג בעונג יום טוב, אז הכל זה בזכותכם, תתקשרו 073-222-1212. מעבר לזה שאתם כמובן נותנים ומשקיעים ונותנים את המצוות צדקה בעידור, ואתם יכולים לשבת בחג ולהגיד כל דכפין יתה ויכול בעידור, כי אנחנו אומרים את זה במלוא מובן המילה, כי אנחנו יודעים שירחנו כבר מישהו לחג. מעבר לזה יש לנו פה מתנה שרב חיים קניבסקי נתן לנו פה באולפנים של הידברות, שהוא הגיע לחגוג פה באולפנים, והוא נתן לנו את הברכה הזאת, את הגביע מכסף המיוחד הזה, הנה אתם יכולים לראות אותו פה. תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים עם חתימה חרוטה כאן על הגביע של הקידוש של רב חיים קניבסקי. זה רב חיים קניבסקי נתן לכל אלה שבאים ונותנים קמחא דפסחא לאנשים שאין להם, ומזכים אותנו את ארגון הידברות במחלקת חסד לתת קמחא דפסחא לכולם. אז מי לא רוצה מתנה משר התורה רבי חיים קניבסקי, שנתן את המתנה הזאת למי שנותן ועוזר לאנשים שאין להם? אז אל תעססו, תחייגו 073-222-1212, והמתנה שנשאר ממש בודדים, בודדים הכוסות האלה המיוחדים, כוסות מכסף אמיתי, אז כשאתם תוכלו עכשיו לחייג 073-222-1212, אנחנו נצא עכשיו לאיזו אתנחתא מוזיקלית, אל תהססו, תרימו את הטלפון, תחייגו ותזכו את אלו שאין להם. והיא שעמדה לבותינו
והיא שעמדה לבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עומד עלינו לחלותן, עומד עלינו לחלותן. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידיו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו למצב ש... שלא היה אוכל בשבת. ברווחה לא עוזרים לי בכלום, את יכולה לחיות ב-1,700 שקל. מתי זה ייגמר? אני לא יכולה. להפתעתי הגיעה שליחה, כמו מלאך מהשמיים, עם הרבה חיוך על הפנים וסכום כסף מכובד.
ארגון הידברות דאגו לנו להכל. קנו לנו את כל הציוד שהילדים היו צריכים לתחילת הלימודים. הם בחרו להם חולצות וחליפות, והם כל כך התלהבו, והכל בזכות הידברות, איך שהם מחייכים אליהם. בלי המסירות שלהם ובלי העזרה שלהם, אני לא יודעת איפה היינו. ציבור, צופים יקרים, כמו שראיתם עכשיו, רואים את הסרטון הזה וממש זעזוע עובר בלב. איך הם מגדירים את השליחים של הידברות? כמלאכים משמיים, ממש כמלאכים. איך הם עושים את זה במסירות? הסרטון עכשיו שראיתם זה סרטון מפורים האחרון, בזכות צופים יקרים שבאו ונתנו וסייעו לנו לעזור לאנשים האלה שאין להם. הם באים אלינו, האנשים שאין להם, והם בוכים בדמעות של איש, בבקשה, תעזרו לנו, ראינו שאתם מפרסמים, קמחא דפסחא, בבקשה. אנחנו צריכים קמחא דפסחא עם דמעות בעיניים, בוכים ומתחננים. בבקשה, תעזרו לנו. תנו, אז צופים יקרים, תתנו לנו אתם, תתנו לנו את הגב, תתנו לנו את היכולת שאנחנו נעמוד עם גב זקוף מול אלה שמתקשרים אלינו ומבקשים. תעזרו לנו לסייע להם שמחלקת חסד של הידברות נותנת ונותנת ונותנת לכל אחד שמתקשר ובא ומבקש סיוע. אז בבקשה, צופים יקרים, אל תעססו, אל תעססו, זה דברים שאפשר לבחון את הקדוש ברוך הוא, זה דברים שאפשר לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא בלי להתבייש. הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי חסד, אני נתתי לאנשים שזקוקים, אני עכשיו בליל הסדר הזה יכול לשבת כבן חורין, כי אני נתתי לאנשים שצריכים, אני דאגתי לעוד יהודי שיהיה בן חורין. זה יכול להיות השכנים שלנו, זה יכול להיות המכרים שלנו, וזה, אני אומר לכם, זה המציאות, שזה שכנים ומכרים, ואנשים שבאמת יכול להיות מהמעגל הקרוב שלנו, שאנחנו מכירים אותם, והם באמת צריכים וזקוקים, והם בוחים לנו בדמעות שליש, בבקשה. הנה ראיתם את הסרטון, מלאכים משמיים. אז זה לא אנחנו המלאכים, זה אתם המלאכים שבאים ונותנים לנו ועוזרים לנו לסייע להם. הרב, נמצא איתנו הרב חיים פוקס. הרב, יש לנו כבר שאלה מהצופים שהם באו ושאלו אותנו בשביל הסגולת אמת שאנחנו נמצאים פה בתוכנית המיוחדת הזאת. יש לנו את יעקב, הוא לא אמר לנו מאיפה הוא, הוא לא אמר בן כמה הוא, אבל הוא מעוקב זיווג, מעוקב שידוך. ומה הרב יכול להגיד לו? אני חושב שזה לא רק שאלה בשביל יעקב, זה שאלה של הרבה הרבה צופים שמעוקבי שידוך, מעוקבי זיווג, והם רוצים את הסגולה שלהם באמת בשביל להקים בית נאמן בישראל, בשביל להתחתן. מה הרב יכול להגיד לי, יעקב? טוב, את האמת, חג הפסח הוא בעצם החג שאפשר לבקש על משהו שקשור לנישואים, ילדים וכו'. אני אקדים שקודם כל, אחד שקורא לעצמו מעוקב שידוך הוא בבעיה. כי ברגע שאתה יצרת את המושג הזה שאתה מעוקב שידוך, זה נדבק בך. אז קודם כל, אל תחתי חס וחלילה את שפתיך, שהלשון שלך תבוא ותגיד עליך דברים, ובעזרת השם כאילו שיתבטלו הדברים האלה, אבל חס וחלילה בן אדם יכול לקבוע לעצמו בשמיים שהוא מעוקב. אז יכול להיות שאתה בן 35 ועדיין לא נשוי, אבל אתה לא מעוקב. אף אחד לא עיכב אותך. הקדוש ברוך הוא החליט שתתחתן בגיל הזה. ברית כרותה לשפתיים. בדיוק. אל תחתי את פיך, להחתי את לשונך, אני, הפסוק לא נופל לי כזה כרגע נכון באוזן, אבל הרעיון הוא מאוד פשוט. ברגע שאתה מוציא מהפה, אתה יוצר מציאות ואתה מדביק אותה עליך. ואחרי זה לך תתחיל לעשות סוג של התרת נדרים וכללות שאתה קיללת. בהתרת כללות אנחנו אומרים מפורש, או שאני קיללתי את עצמי. באדם מקלל את עצמו, כן, הוא אומר, אני מעוקב שידוך. או זוג שאומר, אנחנו, אין לנו הרבה זמן ילדים, ואנחנו לא רואים, אנחנו כנראה עקרים ועקרות. איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אין לנו תקנה. בדיוק, כן, חס ושלום. אז קודם כל, ודאי וודאי וודאי, שפסח, ובעיקר בליל הסדר, זה הזמן לבקש על זיווג, זוגיות וילדים. המצווה העיקרית בליל הסדר זה, שאנחנו קוראים את ההגדה, והיגדת, נכון?
אנחנו הרי צריכים עכשיו להגיד, לספר לילדים שלנו, שהם ישאלו אותנו מה נשתנה, ואנחנו נספר להם מה השתנה הערב הזה מכל הלילות, למה אנחנו אוכלים בצורה הזאת, למה את הירקות האלה, למה... אבל אני יכול לבוא לקדוש ברוך הוא כביכול בתיינה. איך אתה רוצה שאני אקיים את המצווה של והיגדת, כשאני עדיין לא נשוי, ושעדיין אין לי ילדים? אין לי למי להגיד. בדיוק. אז אתה, הקדוש ברוך הוא, תבוא ותהפוך לי את המצב הזה שיהיה לי ילדים אחרי שאני אתחתן בעזרת השם, ואז אני אשתמש במצווה הזאת. ודאי שהרי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נקיים מצוות, נכון? אז המטרה היא לבוא ובזמן שכתוב והיגדת, כשמתחילים להגיד את ההגדה, להגיד, אני מבקש ממך השם, ששנה הבאה בעזרת השם, כבר אני אהיה נשוי, ואישי כבר תהיה בהיריון, שנוכל בעזרת השם, להגיד שנה אחר כך, כלומר בעוד שנתיים, לעשות את המצווה הזאת והגלת לילדים. זה הזמן לבקש, בדיוק על הזמן הזה. אני מבין שהוא, זה שהוא לא נתן את הגיל שלו, כנראה זה בגלל שהוא מתבייש בגיל שלו. אבל אין מה להתבייש. יש לכל אחד זמן ועת. ואם הקדוש ברוך הוא החליט שזה הזמן, אז זה הזמן. ואם זה לא הזמן, אז זה לא הזמן. כי אם תזרז ותקדם את זה יותר, אתה תראה שאתה בסוף טיפול. חשוב מאוד מאוד לא להיכנס ללחץ. ואם באמת יש איזה עיכוב, איזה עין הרע, איזה כללה, איזה כישוף, איזה קפידה, מבטלים, אז מה? לכל מחלה יש תרופה. אין תרופה ללא מרפא. ויהי רצון שבעזרת השם יזכה, שעוד השנה יהיה לו זוגיות מאושרת וטובה, ושכבר יכיר אותה בליל הסדר בעזרת השם. אמן ואמן, ישר כוח. יעקב, צופי יקר, אני מקווה שקיבלת את התשובה שלך. גם אתם צופים יקרים מוזמנים לבוא ולשלוח אלינו שאלות, הודעת וואטסאפ בלבד למספר שמופיע לכם על המסך. לפנות שאלות לרב חיים פוקס עם סגולת אמת, עם ייעוץ והכוונה ועם גורל הגרע, כמו שעשינו פה כמה פעמים, להפנות את השאלות, בעזרת השם נמצא לכם את התשובה המתאימה בשביל כל אחד ואחד, בעזרת השם. הרב, יש לנו פה עוד שאלה מהצופים. עכשיו בדיוק זה זמן של ערב פסח, זמן של ניקיונות, זמן של אפילו קצת לחץ, כמו ערב שבת כזה, שבאים ויש לחץ ברגע האחרון. אז יש לנו פה שאלה מתליה בת פנינה, שהיא מבקשת איך אפשר לחשוב מחשבות טובות, רוגע ושלום בית. עכשיו בתקופה הלחוצה הזאת. קודם כל, אני מאמין שהיא נשואה, כאילו, כן, היא... אוקיי. שלום בית. טוב, יש כאלה ילדים שמבקשים בשביל ההורים שלהם, תתפלא. אבל קודם כל, מי שאמור לעשות את השלום בית, זה לא את, זה הוא. כתוב, יש סיפור על אישה אחת שהיה לה בעלה, היה חוזר הביתה, שיקור, מקלל, צועק, מרביץ, הולך לישון שיקור, וקם בבוקר כאילו שום דבר לא קרה. אחרי כמה פעמים נמאס לה, היא הולכת לרב, ואומרת לו, הרב, אני כבר לא מסוגלת, אני רוצה להתגרש כאן ועכשיו. אמר לה, למה? סיפרה לו, אומרת, תקשיב, יש לי סגולה מאוד מיוחדת בשבילך, אני, יש לי לחש מאוד ידוע, שאני אומר אותו על כוס של מים, את שותה מהמים האלה, וכל העולם שלך משתנה לטובה. היא הייתה מאושרת, בטח, ודאי. לא הביא לה את הכוס של המים, היא שותה, הבעל עוד פעם חוזר, אותו דבר, לא משתנה. חוזרת לרב, היא אומרת לו, זה לא עובד. היא אומרת לו, מה עשיתי על מים? אומרת לו, בדיוק, זה ברחתי, שתיתי, ואומר לה, וכלום, רק שנייה, שתית את המים? כן. בלט את המים? כן, זה הטעות שלך. היית צריכה לשתות, אבל לא לבלוע. סגולה מעניינת. חוזרת הביתה, מברכת, שותה, וחלק מהמים משאירה בפה. הבעל חוזר עוד פעם יום אחד, אותו דבר, לאט לאט, מיום ליום זה נרגע ונרגע ונרגע. כשהם שני מאושרים מגיעים לרב, תודה רבה, הצלת לנו את השלום בית. והיא אומרת לו, מה הסוד של המים עם הלחש האלה? הוא אומר, הבעיה היא דבר אחד, כשזה צועק וזה ממשיך לצעוק ולפתוח את הפה, אז מתחיל להיות בלגן. כשאת סתמת את הפה, אז נשאר מצב שלא ענית לו, לא ענית לו, לא היה מה להציס. בפסח זה בדיוק הפוך. הבעל הוא זה שצריך לסתום את הפה. זה האמת, זה אמור להיות בכל הזמן. אבל הבעל הוא זה שצריך לסתום את הפה. למה? הנתינה שלך והעבודה שלך בפסח, כל טיפה וטיפה שיוצאת לך מהגוף, מזיעה, בגלל שעבדת קשה, דרך אגב, זה גם בסוכות, זה גם בראש השנה וזה גם וגם בפסח, שמי שעובד ומזיע הכוח של הזיעה שלו, זה בעצם לבטל לו גזרות רעות שהיו אמורות להיות עליו, ועל טיפות אחרות שיוצאות לו מהגוף לחפר עליהן. והכוח של העבודה הזה, תדע לך, הערובה הזאת שאשתך באה ומקשה עליך, אתה צריך לנשק לה את הידיים, כי בזכותה נמחלים לך על עוונות. בזכותה, ברוך השם, אתה בונה שלום בית. ואם אתה רוצה קצת כסף, ואתה אומר פסח, הוצאנו הרבה כסף, ויש כאלה שהולכים לכל מיני מקומות, וטיולים,
תדע לך, בפסח הזה אתה תרוויח הרבה יותר כסף מכל זמן אחר, אם תסתום את הפה. למה? דבר מאוד פשוט. כתוב על הרב יהודה אומר שמתי מתחילים, הגמרא אומרת, מתי מתחילים הריבים בבית? מתי? מתי שמתמעטים החיטים מהכד, שאין מה לאכול, שיש חסרון כיס, מתחיל הריבים בבית. לכן רבא אומר, הוקירו לנאשייך וכאחד יתעטרו. הוא אומר, תייקרו את הנשים שלכם, כי בזכותן אתם מתעשרים. אם אתה תבוא ותכבד יותר את אשתך, המזל שלה יגרום שאתה תרווח יותר שפע בפרנסה. אם תרווח יותר שפע בפרנסה, יותר חיטים בכד, יותר חיטים בכד, פחות רבים. פחות רבים, אישה מסופקת, אישה שמחה, ברוך השם יותר מזל, יותר מבריחים כסף. יותר מבריחים כסף, ושוב, זה גלגל שחוזר על עצמו, ורק אתה רק מרוויח מזה שאתה משמח את אשתך. אבל אם זה להפך, שהאישה כועסת, והאישה לא מרוצה, ואתה מפריע לה ומעצבן אותה, אתה תרוויח פחות. תרוויח פחות, יהיו עוד יותר רבים בבית, יהיו יותר רבים בבית, עוד יותר תרוויח פחות. ולכן הגלגל הזה חייב להיפסק. איך הגלגל הזה נפסק? אומר רבא, הוקירו לנשייך, תייקרו את הנשים שלכם. תדע לך, השפע הגדולה שלך מגיעה ממנה. ולכן כשהיא אומרת לך, ללכת ולנקות ולעשות, תוריד את הראש, תגיד בבקשה, תתני לי עוד. חד משמעי. זה מה שנקרא יסורים מחפרים. אני מאוד מקווה שבעלה צופה עכשיו בשידור הזה, והוא שומע את הדברים... ויפנים את הדברים האלה, והוא התחיל לקחת סקוטש ביד. בדיוק. ובעזרת השם להקשיב לאשתו. הרב, כמו שהרב מדבר עכשיו, השלום בית זה אהבת ישראל, זה אחדות. בעצם, מה זה שלום בית? שיהיה אחדות ביניהם, בין איזה, יש משהו מאוד מאוד יפה בשיר, בהגדה של פסח, בליל הסדר, כולם שרים, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. ראיתי פירוש מאוד יפה שהמגיד ממזריץ', באו התלמידים שלו ושאלו אותו, הרב, אנחנו כבר כל כך הרבה שנים בגלות, כבר הגלות כל כך ארוכה, אנחנו נמצאים כבר כל כך הרבה בחושך. מיציאת מצרים עד בית מקדש ראשון היה 480 שנה גלות. מבית מקדש ראשון עד בית מקדש שני היה 70 שנה גלות. פה אנחנו כבר קרוב ל-2000 שנה, למה אנחנו כל כך הרבה זמן בגלות? אז הרב אמר להם, בליל הסדר אני אשאל את אליהו הנביא, והוא יענה לי תשובה. מגיע, כבר התלמידים אמרו, איזה מהלך השם צבקות, יש לנו המגיד המזרד, שבאמת היה גאון עצום, התלמיד הכי גדול של הבעל שם טוב הקדוש. ובאמת הוא שאל אותו בליל הסדר, ויום למחרת, יום טוב שני של גלויות, המגיד ממזריץ' שתופס את כל התלמידים, אמר להם, יש לי תשובה מאליהו הנביא. כולם היו מרותקים, מה אמר אליהו הנביא? הוא אמר, הוא פירש לי פירוש מה זה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. הלילה זה גלות, זה חושך. למה הלילה הזה הוא שונה מכל הלילות שהוא כל כך ארוך? הוא אמר שכל הלילות אנו יושבים ואוכלים, בין יושבים ובין מסובין, הלילה הזה כולנו מסובין. הוא אמר שהסובין זה החלק הפחות של החיטה, זה החלק הפחות. ומה ההבדל בין סובין לחיטה? חיטה אנחנו טוחנים, עושים ממנו קמח, ויוצא לחם, יוצא שפע, עיסה, מנופחת, הכל יפה. והסובין, נטחן אותו, נעשה קמח, נשים שמרים, מים, כל מה שננסה לשים, לא יצא עיסה, לא יתנפח, לא אי אפשר להכין מזה לחם. גם אם יצא מזה לחם, זה מתפורר כזה מאוד מהר. אז הוא אמר, ההבדל בין החיטה לסובין, זה שהחיטה היא... החיטה, כל החלקים מתחברים אחד לשני. הכל מתחבר, ואז כשהכל מתחבר, זה תופח ונהיה עיסה. אבל הסובין, הוא לא מתחבר אחד לשני, והוא לא נהיה עיסה. אז זאת אומרת, הוא אמר, הלילה הזה כולנו מסובין. אנחנו כביכול עשויים מסובין, שאנחנו לא באים ומאוחדים ומתחברים אחד לשני. זה כמו שהרב אומר, הנושא הזה של האחדות והשלום בית, דווקא בזמנים הלחוצים האלה, צופים יקרים, פה בארגון הידברות, אפילו באולפן הזה, מפיצים תורה, מפיצים שלום בית, הרצאות בכל מיני גוונים, על כל הנושאים. אנחנו פה בארגון הזה רק מפיצים אחדות ואהבת ישראל. זה התפקיד שלנו. אנחנו באים רק לקרב את עם ישראל לאבינו שבשמיים, גם לחבר אותם שיהיה אחדות בין עם ישראל לאבינו שבשמיים, וגם אחדות בתוך עם ישראל עצמו. על ידי קמחא דפסחא אנחנו באים ומאגדים את אלה שיש להם, והם באים ונותנים למי? לאלה שאין להם. אנחנו באים ומאחדים אותם, אנחנו הצינור לחבר את מאלה שיש להם, להביא לאלה שאין להם. אבל כל זה, זה הכל בזכותכם, צופים יקרים, שאתם באים ונותנים. ונכון, עכשיו אנחנו ניקיונות, מוזיקה, סקוטשים, אקונומיקה, כל הדברים האלה. אבל נכון, אנחנו רגע עושים את הכל, זה חשוב. אבל כשאנחנו נבוא ולשב בליל הסדר ונגיד לכל דכפין יתה ויכול, אנחנו נדע שאנחנו עשינו את המעשה המושלם. אנחנו החג הזה כבר עירחנו יהודי לחג, עירחנו יהודי אחד, שתיים, זה כבר תלוי בכם. אבל אנחנו באים ומארחים יהודי, והוא יושב אצלנו בשולחן בליל הסדר, בזכותכם,
הכל בזכות זה שאתם עכשיו באים ומחייגים, ואל תססו לחייג. 073-222-1212, 073-222-1212, זה נמצא לכם עכשיו ממש מולכם על המסך. אל תססו לבוא ולחייג, כי הכל זה הזכויות שלכם, ואתם הגב האדיר של הדבר הזה שנקרא הידברות, שמקרב ועושה אחדות בעם ישראל, גם זה אתם, הכל בזכותכם. אתם מוזמנים עכשיו לבוא ולחייג אלינו. אני יודע שיש עכשיו אומס של הרבה צופים שהם באים ומחייגים, כי הם רוצים להירתם ולעזור לאלה שאין להם, רוצים לבוא ולשבת ולדאוג גם ליהודי אחר. אתם יודעים, יהודים אוהבים יהודים. לדאוג ליהודי אחר שיבוא ויחגוג את החג הזה כבני חורין, כבני מלכים. אז אל תעססו, תחייגו עכשיו, 073-222-1212. אנחנו עכשיו, בשביל לענות על כל האומס שעכשיו יש לנו פה בקווים, נצא להתנחת המוזיקלית קצרה, ומיד נשוב לסגולת אמת עם הרב חיים פוקס. עד ולידי! יפה! תילחם ברכה, את בלי די, את בלי די, את בלי די, את בלי די, די. Come on! תילחם ברכה, את בלי די, את בלי די, את בלי די, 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 די. One, two, three, let's go! תילחם ברכה, את בלי די, את בלי די. זרקו אותי לכם ברכה את בלי די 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 עד שאילו שפתותיכם מילום די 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 עד שאילו שפתותיכם מילום די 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 יאללה יאללה בזכות זה
ההבטחה. גדול הדור, מרן הרב חיים קניבסקי, מבטיח גן עדן לכל מי שיעזור להם. רוצים לחלק את זה למי שיעזור להם. כל אחד יקבל גביע. זה מתנה למי שיתרום להידברות. מה הוא יזכה בזאת השם בזכות זה? גם אתם יכולים לזכות בגביע קידוש מכסף שבורך על ידי הרב קניבסקי עבור כל מי שיאמץ משפחה נזקקת לחג הפסח. חייגו עכשיו 073-222-1212. צופים יקרים, והריקות תילחם ברכה עד בלי די. עכשיו ראינו סרטון עם רב חיים קניבסקי שבא ומבטיח דבר נדיר. בחיים הוא לא הבטיח כזה דבר לשום דבר בעולם. באו והראו לו את הגביע הזה, את הגביע של פסח, שאנחנו נותנים קמחא דפסחא למי שנותן לנו ומסייע לנו, לאנשים שאין להם, אין להם איך לחגוג את החג. רב חיים קניבסקי מבטיח גן עדן, הוא מבטיח עולם הבא למי שבא. איך אפשר להסס? איך אפשר להסס ולא לתת עכשיו, להתקשר עכשיו ל-073-222-1212 ופשוט לעזור לאלה שאין להם, לעזור לאלה שאין להם, הם מרגישים משועבדים בחג הפסח הזה הקרוב. אנחנו נותנים ובאים כל החגים, אנחנו נותנים בשפע לכל מי שצריך, כל מי שאין לו מתקשר אלינו ואנחנו נותנים לו בשפע. אבל מה, כל זה תלוי בכם, כל זה כשאתם עכשיו השנה תשבו ותגידו כל דכפין יתה ויכול, תחשבו על זה עכשיו, לפני זה, לא בהגדה של פסח. כמו שאנחנו עכשיו מנקים בשביל פסח, גם עכשיו אנחנו צריכים לדאוג לפסח ולדאוג לאלה שאין להם. עכשיו, זו ההזדמנות שלנו לבוא ולחייג ולתת קמחא דפסחא ולקבל הבטחה נדירה, נדירה מרב חיים קניבסקי שהבטיח גן עדן, גן עדן. וכמובן, המתנה הזאת עם רב חיים קניבסקי, עם הבטחה שחרותה על הגביע מכסף, שרב חיים אומר, תזכו לשפע ברכות ועריכות ימים ושנים, חיים קניבסקי. צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אל תהססו. עכשיו תקחו את הטלפון, 073-222-1212. תדעו לכם שבחיוג הזה אתם לוחצים על הלחצן הזה של החיוג. לחצן של חיוג, מעשה אחד קטן, פעולה אחת קטנה, ואתם מצילים אלפי משפחות שאת החג הזה הם יחגגו כבני חורים והם יצאו משיעבוד לגאולה. אל תהססו, תרימו את הטלפון ותחייגו. 073-222-1212. אנחנו נמצאים בתוכנית מיוחדת עם הרב חיים פוקס. תוכנית סגולת אמת. אז יש לנו פה גם שאלות מהצופים העיקרים שמגיעים אלינו עכשיו בלייב. אז אנחנו רוצים להפנות... אנחנו נפנות לשאלות, אבל אני רוצה רק להוסיף מה שראינו כאן, סרטון מדהים, שבו רואים את מרן שר התורה, הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, מה שמילים שגם קשה להגיד אותם. והוא מבטיח, יכול להיות כזה מצב שבן אדם מבטיח לך עולם הבא. זה לא דבר פשוט. אני יכול לגבור על זה. אני יכול להגיד לך משהו יותר חשוב. עולם הבא ודאי יהיה לך כי אתם תתנו להתאבות. זה אני יכול להבטיח לך. אני יכול להבטיח לך לא רק את ההבטחה של רב חיים בעולם הבא, אני יכול להבטיח לך מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח. קודם כל, שתי הבטחות חד משמעיות. קודם כל כתוב, ונתתי לפניך את הטוב ואת הרע, את המוות ואת החיים, ובחרת בחיים. תלך בדרך האמת, תלך בדרך התורה. הקדוש ברוך הוא ייתן לך טוב פה, בחיים האלה. דבר שני, אנחנו מדברים עכשיו, שבן אדם צריך לבוא ולתת מתוך עצמו, והקדוש ברוך הוא אומר, ובחנוני נא בזאת אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. פה, כאן ועכשיו, הבטחה לא ממני, לא מהרב חיים קניבסקי, הבטחה ישירות מהקדוש ברוך הוא. תדע לך, מה שאנחנו רגילים להגיד, ובחנוני נא בזאת אמר השם צבקות, זה רק חצי פסוק. תחילתו של הפסוק אומר, אם תיתנו חלק מהכסף לבית האוצר, כלומר לבית של הקדוש ברוך הוא, מה זה הבית של הקדוש ברוך הוא? זה בית המקדש שהיו נותנים לעניים, שהיו נותנים לכולם, שהיו תורמים למען אחרים. אז הוא אומר, תבדוק אותי, תבחן אותי. תיקח ותראה עובדה בשטח שהקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע בלי סוף. אז לא כל שכן שאנחנו חיים את החיים האלה. אתה יודע, כתוב על... דיברנו על, בפעם שעברה על בן זומה, שהיה רואה 600 אלף אנשים, והיה אומר, תדעו לכם, יש כלל יסוד ביהדות. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם רק בשבילי, לא בשביל אף אחד אחר בעולם. כל אלה שאתה רואה פה, יש מברכים ברוך החם הרזים, יש ברכה מיוחדת, ובן זומה היה אומר, כל אלה נבראו
בשבילי. למה הם נבראו בי? הם עבדים שלי. יכול להיות שבן זומה שהיה נבטן כזה גדול יבוא ויגיד כאלה מילים, ודאי שלא. אלא הוא בא להגיד, תדע לך, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, ברא אותו בשבילי. אורח רע, שהוא מגיע, אז מה הוא אומר? מה הבעל הבית עשה? הכין אוכל למשפחה שלו וסידר לי צלחת. אורח טוב, מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה בשבילי. הוא הלך קנה בשוק, הלך בישל, חתך, קצץ, ניקה, סידר, ארגן, עפה, סידר את השולחן, את הכוסות, את הכל, הכל בשבילי. על הדרך המשפחה שלו אכלה. זה אורח טוב. אנחנו אורחים של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם רק בשבילנו. והקדוש ברוך הוא אומר לך, תקשיב, כל מה שהכנתי, אני יכול להביא רק לך, רק בשבילך. לא חסר לך מתוך גאווה, כולם עבדים שלי, אלא הקדוש ברוך הוא ברא את כל זה בשבילי. אז אם הוא ברא את זה בשבילך, והוא ברא את זה גם בשבילו ובשבילו ובשבילו, לך, עם כל העולם הזה בינינו, הקדוש ברוך הוא חילק את העולם הזה אצל אדם הראשון, קין והבל, זה קיבל פה, זה קיבל פה, יש לך חצי עולם, מה כבר תעשה עם חצי עולם? כמה כבר, שתי לבן תאכל, שני שניצלים תאכל ביום, כמה כבר אתה יכול לאכול יותר? אבל העין של האדם גדולה יותר, בגלל זה נענשו. ולכן פה אומרים לך, תקשיב, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם בשבילך. מה אתה צריך כל כך הרבה? תיתן לאחר. תיתן, תעניק לאחר. מתוך, נכון שהקדוש ברוך הוא נתן לך, אבל בגלל שאתה לא צריך כל כך הרבה, משלך תיתן לאחר. יש לנו אדם אומר, תשמע, אני עבדתי קשה. למה שאני עבדתי קשה? כל אני ככה שבוע שלהם, הרבה גבירים אומרים את זה, הרבה אנשים שעובדים קשה ולא רוצים לתת צדקה. אני עבדתי קשה בשביל הכסף שלי. למה שהוא יקבל מזה? שהוא יעבוד. כן, אבל הוא לא יכול. יש לו בעיות, יש לו פה. אתה לא יודע את כל הצרות שיש לו. למה הוא לא מסוגל להגיע לאיפה שאתה הגעת? אז פה אומרים לו, תקשיב, תעניק משלך, זה אתה מרגיש שאתה חותך מהיד שלך לתת לו, ככה גם תקבל שכר. ובחלינה בזאת השם בצבקות. אם תיתן באמת, ויהי טרף לביתי, אם תיתן באמת טרף, ממש כמו שמאדם חותך חתיכה מבשר וזורק כדי למשוך את הטרף, כדי למשוך את ה... ככה אתה חותך מה... אתה מרגיש שאתה חותך מהיד, אתה תקבל גם כן כפול. תן לך פי אלף יותר, פי מיליון יותר. הקושי בנתינה ביום יומי, ובמיוחד לפני חגים, ואני לא מוסך חשבון רק שנייה, חולצות לילדים חדשות, מים חליפה לגדול, ועוד סמלה לקטנה, ועוד זה, ועוד פה, ויש לנו גם כן בר מצווה בעוד ארבעה חודשים, וגם כן עכשיו לקנות את כל הזה לשבת, ותפוחי אדמה, ובצל, ופה, מתחיל לעשות חשבונות, עכשיו הוא בא אליי, יואו, איזה כאב ראש, תן לו שתי שעים, שתיים, שלוש שקל, תשחרר אותו. לא, דווקא פה עכשיו תיתן, תחתוך ממה שיש לך. הקדוש ברוך אומר, ובחנון תבדוק אותי, אתה תקבל. כמו שהרב אומר, ובחנון הנה בזאת, אם לא יפתח לכם ארובות השמיים והריקות אליכם ברכה עד בלידי. הרב יודע שהשבת, הייתי ביחד עם הרב חיים זעיד, הוא סיפר לי מרתית. הוא אמר לי שכשהוא היה ילד קטן, אבא שלו קיבל רשימה מאמא, מה לקנות? ארבע שמן, מצות, הכל, כמה עגבניות. כל מה שהיה ברשימה, אבא קנה כפול, אבל הרב חיים זעיד אומר לאבא שלו, אבל אמא אומרת ארבע שמן, למה אתה קונה שמונה שמן? כתוב חבילת מצות אחת, למה אתה קונה שתיים? כל דבר שהיה רשום, היה כתוב כפול. הוא אומר שאבא שלו החדיר לו את זה, ממש בעצמות. הוא אמר לו, זה קמחא דפסחא, הקדוש ברוך הוא ציווה לתת קמחא, אין קמחא דסוכותא, אין קמחא דשבועותא, יש עניין של קמחא דפסחא, שאנשים ירגישו שהם יוצאים מהשיעבוד לגאולה. אנחנו החג הזה בני חורין. נכון, גם בסוכות יש עניינים וסוכות והכל, אבל לחג הזה יש לנו עניין שכולם ירגישו כבני חורין, אוספים יקרים, כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה הבטחה מבורא עולם, הבטחות נדירות של ובחנון הנה בזאת, אם לא יפתח לכם ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה עד בלידי. נדמיין את ארובות השמיים נפתחים והקדוש ברוך הוא רק זורק עלינו ברכה עד בלידי. אתם יודעים שבראש השנה אנחנו תוקעים 100 תקיעות, למה? מן התורה מספיק 9, 30, אנחנו תוקעים 100 תקיעות בגלל שאם סיסרא ייבבה והיא דמעה 100 דמעות. לכן אנחנו תוקעים 100 תקיעות בשביל לחפות על 100 דמעות שייבבה אם סיסרא. אם הגויה בכתה 100 דמעות, אנחנו צריכים לחפר כל ראש השנה לתקוע 100 תקיעות. אני אומר לכם, צופים יקרים, אני יודע, אני פה ממש בפנים, בתוכו. ישנם אנשים שבאים ובוכים ודומעים, וממש בוכים לנו בדמעות של איש, אין לנו איך לחגוג את החג. אין לנו מצות, אין לנו ארבע כוסות, אין לנו ממש איך לחגוג את החג. והדמעות האלה, הקדוש ברוך הוא אוסף אותם, והשם ישמור ויציל. אבל אנחנו באים ונותנים ועוזרים, הכל זה בזכותכם. אל תעססו, תעזרו לנו להגיע לאנשים האלה שאין להם, הכל בזכות זה שאתם באים ונותנים.
תחייגו 073-222-1212, ואנחנו נתגבר על הדמעות האלה. נתגבר על הדמעות של אנשים דומים, ונתגבר גם על הדמעות של האמא גויה שבכתה מהדמעות. אנחנו בכוח שלנו, בחיוג, בחיוג אחד קטן, אנחנו יכולים לבוא ולהתגבר על זה. מעבר לזה יש לנו את ההבטחה של רב חיים קניסקי, שהוא הבטיח גן עדן, גן עדן, הוא הבטיח עולם הבא למי שזה. מעבר לזה מגיע הגביע מכסף למי שבא ונותן קמחא דפסחא דרך הידברות. יש לנו גביע מכסף עם חתימה של רב חיים קניבסקי, שרב חיים קניבסקי אומר, תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים ושנים. אז אל תעססו. פשוט תרימו את הטלפון, תחייגו 073-222-1212. אנחנו נמצאים בתוכנית מיוחדת עם הרב חיים פוקס, סגולת אמת, עם הרבה סגולות מהחג הזה, זה חודש, זה חודש של ישועות וניסים וסגולות. כתוב, החודש הזה, חכמים קוראים לו, חודש אשר ישועות בו מקיפות. ככה קוראים לחודש הזה. יש כאלה קוראים לו ניסן, אנחנו קוראים לו חודש אשר ישועות בו מקיפות. כל כך הרבה ישועות יש מסביב לחודש הזה. אנחנו כמובן מדברים גם כן על הניסים שקרו לעם ישראל, אם זה באדר וכמובן אחרי, ניסן, ומתן תורה ניסן וניסן. ניסן על שם הנס, נכון. זה ניסים, כל כך הרבה ניסים. נכון. קריאת ים סוף, איפה אפשר? וגם שעמדו בניסיון, תראה, יש משל מאוד ידוע, סיפור של רבי נסן אייבשיץ, שפעם אחת המושל באותו מקום שהוא היה נמצא, הוא רצה לראות, רצה להתווכח קצת, עד כמה ייחודי עם ישראל כן או לא. אז הוא אמר לו, רבי נסן אייבשיץ, אתה יודע מה, בוא, אני אגלה לך סוד. לנו יש מילה, לכם אין מילה. המושל התרצה, מה זה, אתה אומר עלינו ככה? הוא אומר, אתם, אין לכם מילה. אתה עושה, אומרים לכם איקס, אתם עושים הפוך. יהודים, אמרת להם משהו, זה עד הסוף. איך אתה אומר כזה דבר? הנתינים שלי עם אנשים נאמנים, אין כזה דבר ש... טוב. אומר לו, בוא נעשה כזה דבר. היום אני רוצה שתבקש שהשבוע מהיום לא ידליקו אש מהשעה 7 בערב. לא לתאורה, לא לבישול, לא לשום דבר. ככה. למה? ככה. המושל אומר, אין בעיה, אם זה ככה, נעשה את זה. נתן פקודה, לא מדליקים אש. מהשעה הזאת והזאת, לא לאוכל, לא לשתייה, לא לכלום, כלום, כלום. ושוטרים מסתובבים, שוטרי חרש, בודקים. באמת, כשמסתכלים מהארמון למעלה, חשכול חשוך, בערב, הכל חשוך. אומר לו רבי נסן אייבשיץ למושל, בוא נלך. מסתובבים בשטח, בפנים, רואים איזה אחד מדליק אש, סוגר את הסגולות, עושה העפלה, כמו שהיה פעם בזמן המלחמה, היו עושים סמיכות כאלה על החלונות, כדי שלא יראו. בדיוק, והוא מדליק את האש, הוא אומר לו, מה אתה עושה? המלך אמר, הוא לא יודע שזה המלך. המלך אמר, צריך לאכול, צריך לשתות, צריך לקרוא, מה אין, חייבים אור. אומר, בוא תראה. היום ערב פסח, בוא נקרא לכל יהודי פה באזור ונשאל אותו רק שאלה אחת. יש לך גרגיר של חמץ בבית? אומר לו, מה פתאום? אתה משוגע? מי גרגיר של חמץ? מה קרה לך? אומר לו, למה אין לך גרגיר של חמץ בבית? אומר, מה זאת אומרת? כתוב בתורה. הוא אומר, לפני כמה זמן תורה? 3,000 שנה, ועד עכשיו זה מחייב אותך? פעם אחת אמרו את זה? לא כל יום מחדש, ואין שוטרי חרש שבודקים אותך? אומר, זה יהודים, זה יראת השם. יש יראה של המלך שיראה שהיא לא אמיתית. יש יראת השם. להגיע לשלמות כזאת של לשמוע את הקדוש ברוך הוא פעם אחת אומר את זה ולקיים את זה עד היום, זה להיות שלם. דרך אגב, זה הסימן של בדיקת חמץ. כמו שדיברנו מקודם להוציא את יצר הרע, כתוב שמי שמנקה את עצמו בבדיקת חמץ, נפשית, רגשית, גם רוחנית הקדוש ברוך הוא מנקה אותו. עד כדי שהוא מגיע לשלמות. כתוב, מתי הרי בודקים בדיקת חמץ? אור ל... י"ד. 14. 14 בגימטריה דוד. דוד היה דור ה-14 מאברהם אבינו, ודוד הגיע לשלמות רוחנית, וכתוב שמי שמתאר ומנקה את עצמו מבחינה רגשית, מבקש מהקדוש ברוך הוא להתאר מבחינה רוחנית, הקדוש ברוך הוא מביא אותו למצב של שלמות. עכשיו, יותר מזה אפילו אני אגיד לך, בוא נלך את זה עוד שלב אחד. השלב הבא זה כשבן אדם, כשהוא רווק, הוא חצי בן אדם. יש אפילו זמר שחיכה את מה שכתוב בגמרא, שבלעדי אשתו הוא חצי בן אדם. אבל מה לעשות, בתורה זה כתוב קודם. שאתה רוצה להגיע לשלמות שחסר לך החצי השני שלך, הזמן לבקש זה בבדיקת חמץ. לנקות את הלכלוך הנפשי, הרוחני, הגשמי שלך, ואתה תראה בעזרת השם החצי השני שלך יבוא. זה להגיע לשלמות, להגיע לשלמות נפשית, להגיע לשלמות זוגית, ובגלל זה זה גם כן שלמות של שלום בית. כאשר בן אדם מוציא את החמץ, מה זה חמץ? ריב, שמעתי מהרב צבי הורוביץ, חבר טוב שלי, הוא מומחה לשלום בית. הוא אמר דבר מאוד יפה, מתי ריב מגיע בין בני זוג? שהיא מעצבנת אותו והוא סותם את הפה. היא אומרת לו, תוריד את הזבל והוא מוריד והוא מתעצבן. אבל הוא שותק, ככה לימדו אותו
בישיבה, שלא צועקים על האישה, זה לא יפה. אבל הוא סותם, מרגיש את זה בפנים. במקום לא להגיד, שמי, זה מפריע לי שאני מדברת לי ככה. תבקשי יפה, אני ככה, אבל לא כל פעם. דוד, זבל. כמו שהרבה פעמים ילדים חושבים שלאבא קוראים אבא זבל. כי... אבל הרעיון הוא, הוא עוגר ועוגר ועוגר, ושעוגרים המיץ של הזבל מתחיל קצת להחמיץ ולהסריח ולהגעיל כבר. ובן אדם בפנים כבר נמאס לו עד שהוא מתפוצץ, ופעם אחת אומר לי שעוד די נמאס, אני מתגרש ממך. מה קרה? מה קרה אם מסתכלת עליו? מה כבר אמרתי? אמרתי לך בסך הכל, תביא את המלח, מה קרה? לך תסביר לה שזה התחיל, כי לפני כן לא הוצאת את החמץ מהלב שלך. זה תפח, וכמו שאמרת, החמץ, הגרגירים נשארים ביחד והגלוטן נדבק, וזה תופח ותופח ותופס מקום, אבל המקום שזה תופס הוא אוויר. זה בועות אוויר בפנים, אין שם כלום. אבל זה החמץ, זה יצרה. יצרה עושה משהו כל כך קטן וכל כך גדול, עד שזה מתפוצץ בסוף. ולכן בבדיקת חמץ צריך לבטל את היצרה הזה. לבטל את האיך הנפשי והרוחני הזה, והקדוש ברוך הוא מביא אותנו לשלמות. אז כמו שהרב אומר, איזה אדיר הימים האלה של גם בדיקת חמץ, ליל הסדר, כל החודש הזה מלא בניסים ובישועות. בואו נקריא שאלה שצופה שלחה לנו פה. לכבוד הרב, אני מתפללת המון ומנסה לשמור הכל, אבל קשה לי עם הילדים, אין לי נחת. לא דתיים, אבל המון בעיות עם הילדים. הרב, המון בעיות עם הילדים זה בעצם כותרת של חינוך ילדים. מה אפשר להגיד ככה, ליל הסדר זה, והגדת לבנך. יש בעיות עם הילדים. אני קצת אחרוג עוד פעם, אבל בשביל זה יש לנו את הידברות. זה א', יש לנו פה מחלקות מדהימות, כמו שאמרנו, אחת לאחת, וגם לעזור להורים להתמודד עם ילדים. איך להתמודד אותם בצורה כזאת, בצורה אחרת, בחינוך, בפסיכולוגיה, בכל דבר אחר. אבל אם אנחנו מבקשים ספציפית לחינוך של ילדים של חג הפסח, אתה יודע, בחג הפסח אנחנו מדליקים נרות של חג. לא רק שבת יצא לנו שבת של החג. שבת וחג. השבת הזאת של שבת של חג היא שבת מדהימה, כי יש לה אור כפול כביכול. זה כמו שתיקח נר ותשים זכוכית מגדלת, זה יגדיל את הלהבה של הנר, לזכוכית המגדלת הזאת היא תוסיף עוד זכוכית מגדלת. זאת אומרת, היא תיתן לך אור פי עשרות מונים. ולכן השבת הזאת היא שבת ייחודית. ואם רוצים לשלום בית, זו סגולה כל כך מדהימה שראיתי כתוב בספרי המקובלים, כתוב, נר השם נשמת אדם. נר תמיד מתאר את הנשמה של האדם. ולא רק זה, אם אנחנו רוצים לשאול על ילדים, כתוב, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך. בניך כשתילי זיתים, סביב לשולחנך. בדיוק. הילדים שלנו זה השמן זית. ושאנחנו רוצים שפע להביא לילדים שלנו, אז כתוב, השמן זית שמדליקים בו את הנרות של שבת, ולא כל שכן, שבת שיש בה יום טוב, שאין יותר גדול מזה, מדליקים, מברכים, אומרים שיר השירים, כל אחד אומר את מה שהוא צריך להגיד, אבל אחרי זה להסתכל על השמן זית. להסתכל על השמן זית טוב טוב ולהביט בו ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כמו שהשמן הזה הוא שקוף, ואנחנו יודעים שהילדים שלנו זה השמן זית. כמו שהשמן הזה שקוף, ככה הילדים שלי יהיה להם בנשמה שלהם, ברוח שלהם, בלב שלהם, שקוף. נקי, בלי לכלוך, בלי מחשבות רעות. וגם, לבקש עוד דבר אחד אחר כך. הלהבה הרי זה הנשמה של האדם. וכמה וכמה פעמים הביאה האריז על כמה כעניינים של האהבה, של הלהבה והגוונים של הלהבה, למימורים, לאיזה מידות. אבל מבקשים שהאור הזה, הלהבה, אש שיש על הפתילה, תאיר את המזל של הילדים שלנו, להצלחה, לחן וחסד, לאושר, להכל. אבל בעיקר, בעיקר, זה הלכלוך שיש בתוך השמן, שמן זית טהור, קטית, נקי, ככה יהיה על הלב של הילדים. אז דבר ראשון, היא אומר שהיא לא דתייה, אז הרב אומר לה להדליק בערב פסח הזה, שזה גם ערב שבת, שהלהבה היא כפולה ומכופלת. גם בתור לא דתייה, היא יכולה להדליק נרות שבת. כן. אז שתדליק גם נרות שבת, שתדליק נרות שבת, וכמובן לחגוג את ליל הסדר. גם אנשים רחוקים, הרב, חוגגים ליל הסדר. נכון. אנחנו, הרב, דרך המסך שאנחנו עכשיו, הצופים רואים אותנו, המסך הזה חוצה את כל הגבולות, את כל הקיבוצים,
את כל המקומות, יש לנו צוות של משגיחים, שמגיעים איתנו לכל מיני, גם הרבה פעמים מלונות ושבתות, שאנחנו לא הולכים למלונות הכי מהדרין, ודרך המסך הזה, אנחנו מגיעים לכל מיני קיבוצים, מקבלים טלפונים, מאנשים שנמצאים בקיבוצים, מקומות רחוקים, סיפר לי השבת, המשגיח כשרות, הוא אומר לי ששלחו אותו לאיזה קיבוץ בצפון, לאיזה מישהו, הוא ביקש שיבואו וישבו ויסבירו לו מה זה ליל הסדר ומה זה החג, ומה... אז איזה כוח יש לדבר הזה. מדהים. וגם אנשים מתקרבים, אנשים באמת רוצים לשמור את החג, גם אנשים חילונים באים ומנקים ומוציאים את כל החמץ. אז הרב אומר שיתדליק נרות שבת ובשמן זית זך, ותבקש ובזמן הזה שתבקש ותתפלל. בדיוק. יפה מאוד, אז אני מקווה שהיא לא אומרת השם שלה, אני מקווה שהיא קיבלה את התשובה שלה בעזרת השם. הרב, יש לנו פה עוד שאלה. שרה בת ברוריה, אני רוצה לשאול שאלה, אפשר תאריך ח' חשבן אם יש עליי כישוף? היא אומרת שיש עליי כישוף. אולי הרב יפתח לה, אולי שרה בת ברוריה, אם יש עליי כישוף. יפתח. שתי עדיים. צופים יקרים, גם אתם יכולים עכשיו לשלוח אלינו הודעת וואטסאפ עם שאלות לרב חיים פוקס, סגולת אמת, להפנות לרב שאלות ורב ככל שיהיה לנו את הזמן. אנחנו נענה תשובות לכל אחת ואחת שתשלח אלינו שאלות. אתם יכולים, מוזמנים עכשיו לשלוח, יש פה באנר על המסך שלכם, צופים יקרים. הודעת וואטסאפ בלבד, תשלחו את ההודעות שלכם עכשיו ברגע זה, ובעזרת השם, הרב חיים פוקס, ככל שיתארך הזמן, אנחנו נספיק לענות על שאלות של כולם. אוקיי. אז מאוד חשוב. בוא תראה. קודם כל, שבע עמודים ראשונים, אנחנו יודעים שזה לא כישוף, אבל זה נכון שיש עין הרע. שבע פסוקים, כתוב, ויומר קנו קינתי. זה השבע המילים הראשונות, שבע אותיות הראשונות, סליחה. רואים? קנאה. אז נכון שיש יותר עין הרע מאשר כישוף. אבל יותר מזה, כשנהפוך שבע דפים ונספור את השבע פסוקים, שבע שורות כתוב, במפורש, ויומר אמורנה אליה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הזאת, מה לעשות לך. זאת אומרת, רואים אישה שיש לה חרדות. חרדות. יש לה פחדים. היא באמת חוששת יותר מדי. זה נכון שיש עין הרע, נכון שיש קנאה. יש הרי שלוש דרגות לעין הרע. עין הרע זה או התפעלות, להגיד וואו, איזה יופי, או קנאה, שזה הדרגה השנייה, שזה למה לא יש ולי אין. והדרגה השלישית זה למה לא יש ולי אין, הלוואי ולא יהיה לו. אז את בדרגה הראשונה, יש קנאה. אנשים מקנאים בך, וואו, תראה איזה יופי, איזה מה שהיא עשתה, איזה משהו שהוא קנה, זה שמה. אבל כמו שראינו בפתיחה אחרי שבע דפים, אנחנו רואים בעצם שיותר יש לך פחדים וחרדות ממה שבאמת יש לך. והנה, השאלה שלך הייתה אם יש לך כישוף. כישוף אין לך, זה סוג של קנאה. אבל בגלל שאת מרגישה, כנראה הנשמה שלך היא מאוד... עדינה ורגישה, היא מרגישה עד כדי כך איזשהו כאב מסוים, אז מקנאה פשוטה זה נהפך לך להיות בהרגשה של כישוף. אז אין כישוף, יש עין הרע, ועין הרע יש הוא ככה בדרכים לבוא ולתקן, שדרך אגב, בבדיקת חמץ יש סגולה מדהימה לשריפת עין הרע. לא לביטול, לשריפה. בזמן השריפה, עם הברכות והבקשות והתפילות שאנחנו אומרים, יש ספר לעם סגולה שהוצאנו על פסח במיוחד, שם יש את כל התפילות שאומרים לפני ואחרי ובאמצע, אבל יש שם עוד סגולה אחת מעניינת, איך לשרוף עין הרע. לוקחים ביחד עם כל החמץ שנשארנו בעשר חתיכות האלה, עוטפים אותם בבד ירוק. יש עניין דווקא לבד ירוק, כי כתוב, אנחנו אומרים אפילו בפזמון של בר יוחאי, קו ירוק מחדש חודשים. לעניין הירוק, לצבע הירוק, יש עניין מאוד מאוד חשוב, לגרום לחצות מחנות. הקו ירוק הזה... הוא מחדש דברים, מה שפעם היה ישן, הוא עובר לצד החדש, הוא משנה דברים, הוא מחליף את הכל מההתחלה. עוטפים בבד הירוק ושורפים. בזמן ששורפים, הירוק נהפך להיות שחור. הוא נהפך להיות בסוף כלום. הבד נשרף ונהפך להיות כלום. אנחנו אומרים בבקשה מהקדוש ברוך הוא, כמו ששרפנו את החמץ וניקינו את הלב שלנו מהחמץ שבלב, ככה תנקה גם כן את החמץ הגשמי שיש לנו. ומכאן אנחנו מבקשים שמה שנהפך להיות בהתחלה, לא כל לחם ששורפים אותו נהפך להיות לאשן, אבל בד שתשרוף אותו, הוא נהפך להיות כלום, נהפך להיות אשן. כמו שאנחנו אומרים, כאשן תכלה, או באשן תכלה. מבקשים שהקדוש ברוך הוא יעזור, וכמו ששרפנו את הבד הזה, ככה העין הרע הזאת תהפך להיות אשן ותעלה מן העולם. זה משהו כבדרך אגב, כמובן אחרי המצווה, ואחרי התפילות, ואחרי הכל יש גם את הסגולה הזאת.
שחקוח הרב, אנחנו באמת רוצים לבאר את החמץ ולהוציא את החמץ, אז אני מקווה ששרה בת ברוריה גם תוציא את החמץ שיש לה ואת החרדות, וזה שם שיהיה לה חיים טובים. רב, אנחנו נעשה עוד שאלה, אולי יש אישה שהיא אומרת שיש לה בעיות בפוריות, יש לה בעיות שהיא לא מצליחה להיכנס להיריון, בעיות של זרע של קיימה, קוראים לה סימה בת זוהרה. יש לה איזה, יש איזה משהו, יש לה בעיות בפוריות והיא רוצה להיכנס להיריון. בוא נפתח, נראה. גם אתם צפים יקרים, מוזמנים לבוא ולשלוח אלינו בזמן שהרב פותח לסימה בת זוהרה את הגורל הגרע בתוך התנ"ך, לפתוח ולבדוק את ה... איפה אפשר למצוא בשבילה סגולה ותשובה למה שהיא מבקשת. גם אתם מוזמנים לשלוח אלינו הודעות, וואטסאפ בלבד, למספר שמופיע לכם על המסך, ובסייעתא דשמיא, בעזרת השם יתברך, הרב חיים פוקס, שנמצא איתנו כאן, יפתח בספר ויענה לתשובות שלכם. קודם כל, מאוד חשוב לדעת, לפי הפתיחה הזאת, שחס וחלילה אין כאן עיכוב. רק הוא אומר לה שני דברים. כתוב, הפסוקים הראשונים, כתוב, כי תבוא חוכמה בליבך ודעת לנפשך אינעם, להצילך מדרך מאיש מדבר תהפוכות. הוא אומר, תדע לך נכון, במקרה הזה באמת, כמו שדרך אגב עם המאזינה הקודמת, צופה הקודמת, קודם כל לא לחשוב יותר מדי בלב תהפוכות. אף אחד לא רודף אחרי אף אחד, ובעזרת השם יהיה טוב. אין פה בעיה. כתוב, אחרי השבע דפים אחר כך, הוא כותב, איפה זה? לב שמח ייטיב גאה, ורוח נחאה תייבש גרם. תדע לך, הכוח בלרפא את הגוף של האדם, זה לב שמח. זה דרך אגב, אחד הדברים שאנחנו אומרים, פסח כשר ושמח. קודם כל, הכשר, כי זה חובה. אבל פסח כשר לבד, הוא לא חד. מספיק. לא מספיק. צריך שמח. יש כאלה שאומרים, פסח שמח וכשר, כי חשוב להם יותר השמח. אבל ודאי שהחג הזה יכול להביא שמחה. למה? קודם כל, שנבין רק את הפסוק, לב שמח ייטיב גאה. גאה זה רפואת הנפש, בית חולים גאה, כן? גאה בעברית זה רפואת הנפש. אז לב שמח יכול לרפא הכל. אבל רוח נחאה, שבן אדם מדוכא, ישבר גרם, הוא שובר את הגוף של האדם. וזה מופיע לנו פעמיים, שבן אדם שצריך להיות שמח ותירגע, ואף אחד לא רודף אחריך, ותהיה שמח, ותהיה מאושר, ותהיה בריא, זאת אומרת, הבעיה פה היא לא בעיה של גזרה רעה, ולא בעיה חס וחלילה רפואית שלא יהיה ילדים, אלא צריך דבר אחד לתקן, את השמחה, את הלב בלב הנפש. סיפר לי אחד מהרופאים שאחד הבעיות הכי גדולות אצל נשים שמפילות, זה שהם בלחץ. מה יקרה ומה עכשיו ומה עכשיו? וכל פעם, חס וחלילה, ההתכווצויות האלה של הגוף בבטן יכולים לגרום חס וחלילה בעיות לא טובות להפיל, חס וחלילה. ולכן, קודם כל תהיה רגוע. לב שמח ייטיב גרה. לב שמח ייטיב גאה. למד, שין, יוד, גימל, שם קדוש, להגיע לשמחה. לב שמח ייטיב גאה. לב למד, שמח, שין, יוד, יתיב, גאה, גימל. כוח אדיר ברפואה. זאת אומרת, יש דרך שגם כן, יכול להועיל גם כן לצופה הקודמת. יש עוד פסוק, כתוב, שם פחדו פחד, לא היה פחד. מי שבחרדות, בפחד, בלחצים, בקשיים. שין פי פי, למד, היי פי, הראשי תיבות של שם פחדו פחד, לא היה פחד. גם כן, שם קדוש להירגע. מה אנחנו עושים בסך הכל עם השמות הקדושים האלה? אנחנו הרי לא מקובלים שיכולים לכוון כוונות של מקובלים, אבל להגיד את הפסוק. ולהסתכל על הראשי תיבות ולבקש מהשם שבזכות הפסוק הקדוש הזה, בזכות שזה שלמדנו את הפסוק הזה, זכות לימוד התורה שלמדנו את הפסוק הזה, יביא לנו רפואה שלמה. יביא לנו שאנחנו נירגע ונפסיק לפחד. לאלה שלא דתיים, אולי יימשכו כן לרעיון של מדיטציה. להסתכל על השם הזה, לקרוא אותו בעיניים, לא בפה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולהבין שזה שם שדרכו אפשר להגיע למרגוע, לרגיעת הנפש. ומשם יבוא טוב, ושם תבוא שמחה, משם יבוא אושר, ובזכות הפסח הזה, קדוש ברוך הוא ישמח אותך, כמו שאמרנו, להביא בנים, להגיד להם את האגדה, לספר להם את האגדה, ושהם ישאלו אותך מה נשתנה. אז בעזרת השם אנחנו מקווים שלסימה בת זוהרה יהיה לה שמחה, ובעזרת השם היא תשמח, וכל הבעיות האלה יתבטלו. אמן.
אבל הרב, השמחה זה דבר חשוב, אבל ישנם אנשים שהם לא שמחים החג הזה. ישנם אנשים שמשווים בבית, מנקים, מצחצחים, מוציאים את כל החמץ מהבית. אין, בדיקת חמץ, אין חמץ בבית. אבל מה להכניס? איפה מכניסים את המצה? את הפסח, מצה ומרור רוצים להכניס אליהם הביתה, ואין להם איך להכניס את הפסח, מצה ומרור הביתה. אין להם איך להכניס. מנקים הכל, אבל אין איפה להכניס כשר לפסח. אין להם מה להכניס. והשמחה שלהם, מהם והלאה, אין להם שמחה. צופים יקרים, אנחנו פה במחלקת חסד בהידברות, נותנים קמחא דפסחא לאלה שאין להם, ובזכותכם, צופים יקרים, שאתם באים ונותנים. ויש, נכון, לפעמים אנשים נותנים מדם ליבם, נותנים מדם ליבם, אני אומר לכם, התקשרו פה נשים, הן אומרות מהביטוח לאומי, אני רוצה לתת קמחא דפסחא. כן, אנשים נותנים מדם ליבם, אבל למה? כי הם יודעים שישנם אנשים שהם בוכים ודומעים, ואין להם איך לחגוג את הפסח הזה בשמחה, בשמחה פסח כשר ושמח, הפסח יהיה כשר, אבל אולי הוא לא יהיה שמח. אז אל תעססו, תעזרו לנו להגיע לאלה שאין להם, תסייעו בעדנו, תתקשרו, תרימו טלפון, תתנו קמחא דפסחא להידברות, 073-222-1212, והפסח הזה כבר להם יהיה לא רק פסח כשר, אלא יהיה פסח כשר ושמח, ובזכות זה שאתם מסמכים, אתם מסמכים את שלי, אני אשמח את שלכם. הקדוש ברוך הוא אומר, תעשו להם פסח כשר ושמח, וגם לכם בעזרת השם יהיה פסח כשר ושמח, והשמחה תהיה אצלכם בבית, כל הישועות שאתם צריכים. כל אחד צריך את השמחה שלו, גם זיווג הגון, הוא רוצה להיות שמח. הוא רוצה לקבל אישה ולהיות שמח איתה ביחד. אנשים רוצים ישועות, המון ישועות, זה חג של ישועות, זה חג של ישועות. אז בבקשה, אל תעססו. תעזרו לנו לשמח את אנשים אחרים, להכניס אורחים לחג, כל דכפין יתה ויכול. אל תעססו, תרימו את הטלפון 073-222-1212, אנחנו מחכים לטלפונים שלכם, וכבר יש עומס, אל תפחדו. הנה, אנחנו עכשיו נשמע דברים מהרב זמיר כהן, יושב ראש ארגון הידברות מורנו ורבנו, מה יש לו להגיד על קמחא דפסחא של הידברות. הזוהר הקדוש מדבר על החשיבות שכל אדם שיושב בליל הסדר ואוכל, שלא ישכח את העניים. אנחנו אומרים, כל דכפין יתה ויכול. אבל היום לא מקובל שאדם פותח את הדלתות ואנשים מהרחוב נכנסים אליו לבית. אז מה שתקנו בדורות האחרונים, לעשות קמחא דפסחא. מה זה קמחא דפסחא? קמח של פסח. היום גם לא מחלקים קמח. בזמנם, כל אדם היה עושה מצות בבית. אז לפני פסח היו נותנים לעניים כמויות של קמח, וכל עני היה אופה לעצמו את המצות. היום אנשים לא אופים, אז השם קמחא דפסחא נשאר לגבי עזרה לנזקקים לקראת חג הפסח, כל אחד לפי יכולתו. אם הוא מכיר עניים ורוצה לתת להם ישירות, ייתן להם. הוא לא מכיר בהידברות, יש מחלקה שעושים את הקמחא דפסחא, מחלקים לנזקקים. זה דבר גדול, אדם שיודע שגם מהעסק שלו יכול לעזור לעניים, זה דבר עצום, שהוא עוזר ומסייע ועושה. כך אותם עניים בפסח שמחים בטוב שאותו אדם עשה. כך כל אדם יודע שהוא נכנס לליל הסדר, גם אם אין לו עניים על השולחן, אבל הוא יודע יש משפחות נזקקות שחוגגות את הפסח ברוחב, כי ההוצאות לפסח זה לא פשוט, לא כמו כל השנה. זה ביגוד, זה הנעלה, זה אוכל, הכל צריך לקנות חדש, אי אפשר, לא משתמשים בשאריות, צריך לקנות הכל חדש לפסח. זה למלא את הבית, כל אדם יודע על עצמו, שכלים חדשים שצריך לקנות, עגלת כלים, עלויות גדולות. וכשכל אדם זוכה להיות שותף בדברים האלה, דבר חשוב מאוד. בימינו בשם ובמוישה עבדוי
ישראל הסיון דגדוילו אשר עושו השם במצרים ויירו הומס השם וימינו בשם ובמוישה עבדוי וימינו בשם ובמוישה עבדוי ויושה השם ביום ההוא אס ישראל מיד מצרים ויער ישראל אס מצרים מייס אל צפס היום בו Aseroso Hashem b'mitzrayim Vayiru homes Hashem Vayaminu b'Hashem Uy b'moyshe avedoy Vayar Yisroel es hayot agdoylo Aseroso Hashem b'mitzrayim Vayiru homes Hashem Vayaminu b'Hashem Uy b'moyshe avedoy Vayaminu b'Hashem Hashem b'yoyim ha'hu Es Yisroel miyad Mitzrayim V'yar Yisroel es Mitzrayim Meis al tzifas ha'yom V'yar Yisroel es ha'yod agdoylo Asher oso Hashem b'mitzrayim V'yiru homes Hashem V'yaminu b'Hashem v'moyshe avdoy Vayar Yisroel es hayud agedoylo Asher oso Hashem b'mitzrayim Vayiru homes Hashem Vayaminu b'Hashem v'moyshe avdoy Vayaminu b'Hashem v'moyshe ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. פסח זה חג של אמונה, זה פסח זה חג שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא אחרי כל הניסים שהוא עשה לנו, שהוא הוציא אותנו משיעבוד לגאולה, מעבדות לבני חורין. אנחנו בפסח בני מלכים. אז אחרי הדברים ששמענו מהרב זמיר כהן, כמה הוא בא ודיבר בשבח הזה של קמחא דפסחא של ארגון הידברות, לכן אנחנו באים ומבקשים מהצופים היקרים. קמחא דפסחא של הידברות, זה אנחנו באים ונותנים לאנשים שאין להם איך לחגוג את החג במצרכים מינימליים. אין להם אפילו עד כדי 4 כוסות. ממש אין להם איך לחגוג את החג. זה יכול להיות שכנים שלנו, יכול להיות מכרים שלנו, זה יכול להיות חברים שלנו, חברים מהמעגל הקרוב, שאנחנו מכירים אותם ואפילו חושבים שיש להם, אבל אין להם. אין להם איך לחגוג את החג הזה בצורה שמחה. אמרנו, כמו שאמרנו, פסח כשר, אבל הפסח לא יהיה שמח. אנחנו באים ומבקשים ממכם, צופים יקרים, תעזרו לנו שהפסח הזה יהיה פסח כשר ושמח. כמו שזה חג האמונה, כמו שעכשיו שמענו, ויאמינו בשם משה עבדו, אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, עם ברכה מיוחדת, זה ברכה מבורא עולם, לא ממקובלים ולא מבבות. ברכה מבורא עולם שהוא בא ואומר, ובחנו נינה בזאת, אם לא יפתח לכם את ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה עד בלידי. אנחנו צריכים לבוא ולהאמין באמונה שלמה שאנחנו באים ונותנים צדקה לאלה שאין להם, נותנים קמחא דפסחא לאלה שאין להם, והקדוש ברוך הוא יחזיר לנו בכפל כפליים, הקדוש ברוך הוא יביא לנו. אז בואו נאמין בבורא עולם, נאמין במצוות הצדקה, שכמו שכתוב בהלכה, אדם לא יעני מן הצדקה. זה סעיף ראשון בשולחן ערוך בהלכות צדקה. אדם לא יעני מן הצדקה. אז
בואו נאמין בקדוש ברוך הוא, נאמין בבורא עולם ויאמינו בהשם ומשה עבדו. זה חג האמונה, זה חג שאנחנו יוצאים משעבוד לגאולה. אם אנחנו נוציא אנשים אחרים משעבוד לגאולה, אנחנו נראה לבורא עולם שאנחנו מאמינים בו באמונה שלמה, שיביא לנו בכפל כפליים ברכה עד בלי די. אז ממילא גם החג שלנו, אנחנו גם ניכנס ויהיה לנו הרבה אמונה בתוכנו, וגם נזכה לזכות את אחרים. רב חיים קניבסקי הבטיח עולם הבא למי שיבוא וייתן קמחא דפסחא לארגון הידברות. מעבר לזה, הוא בא ונתן לנו גביע מכסף, שאנחנו ניתן לכל אחד ואחד שבאים ונותנים קמחא דפסחא לארגון הידברות. תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים ושנים, הבטיח רבי חיים קניבסקי. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כמו שיש לנו אמונה בבורא עולם, יש לנו אמונת חכמים שצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אמונת חכמים שמה שהצדיק מבטיח, זה מה שבסופו של דבר יקרה. אז מעבר לעולם הבא, יהיה לנו שפע ברכה, אריכות ימים ושנים, נחת מכל הילדים. אז זה מה שהאמונת חכמים מביאה לנו, ואנחנו באמת נאמין בזה באמונה שלמה, הקדוש ברוך הוא יביא לנו בכפל כפליים. אז אל תעססו, תרימו 073-222-1212, תחייגו אלינו למחלקת חסד של הידברות, לקמחא דפסחא, אנחנו כבר נדאג להביא את זה לאנשים שאין להם. תחייגו, תרימו טלפון, נחשו, כמו שהרב זמיר אמר, זה הוצאות חג, הלבשה, הנהלה, נכון, זה קשה. אנשים נותנים מדם ליבם, מדם ליבם, בשביל לשמח יהודים אחרים. אתם נותנים, עושים מעבר למה שאתם יכולים, ונותנים ליהודים אחרים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם בכפל כפליים, מעבר למה שמגיע לנו. מעבר למה שמגיע לכם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם. לכן, תרימו את הטלפון, תחייגו, זה החלטה קשה אולי לפעמים, אבל זה מעשה אחד קטן. מעשה אחד קטן, ואתם נותנים קמחא דפסחא לאחרים. 073-222-1212, תרימו את הטלפונים, תחייגו, ואנחנו מיד ממשיכים בתוכנית של עם סגולה, ביחד עם הרב חיים פוקס, שנמצא איתנו כאן. הרב, יש לנו עומס של שאלות שבאים אלינו לאולפן, ואנחנו נשתדל לענות כמה שאנחנו כבר יכולים. יש לנו פה שאלה, אני רוצה להקריא לרב. שמי שני ליברמן, ואני מבקשת לקרוא בגורל הגרע עבור אחי הרצל שי בן חנה לזיווג, וגם לאחותי מרסל ראות בת חנה לזיווג ופרנסה. שניהם לא מצאו את זיווגם. קוראים לשני ליברמן, מבקשת בגורל הגרע גם להרצל שי בן חנה וגם למרסל ראות בת חנה, שני אחים, ככה אני מבין פה, שהם צריכים זיווג. אולי הרב יפתח להם בגורל הגרע. בוא נשאל, נראה באמת אם יש איזה עיכוב מסוים במקרה שלהם. יפתח. בזמן שהרב פותח בתנ״ך בגורל הגרע, גם אתם מוזמנים לבוא ולשלוח אלינו שאלות בשביל להפנות אל הרב. המספר מופיע וואטסאפ, הודעת וואטסאפ בלבד. המספר מופיע עכשיו על המסך. תשלחו אלינו הודעות בוואטסאפ, וכמה שהזמן יספיק לנו, אנחנו נענה תשובות, אם ירצה השם, לכולם בגורל הגרע, בייעוץ והכוונה, יחד עם הרב חיים פוקס בתוכנית המיוחדת הזאת שאנחנו נמצאים. סגולת אמת. זה חודש של סגולות וישועות. בואו נראה מה הרב פתח בגורל הגרע בשביל הרצל שי בן חנה ומרסל ראות בת חנה. זה כבר מההתחלה שכתוב, כבר מדבר דרך אגב, זה ספר שמות, פרשת בו, מתחילים המכות במצרים, בדיוק. כתוב, וכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו למאיש ועד בהמה. זאת אומרת, קודם כל, אין פה איזשהו עין הרע או כללה שמישהו בא ואמר וחרץ לשונו נגד. יותר מזה, אחרי שבע דפים, כתוב, שזה מתחיל כבר את שירת הים ממש, כן? כתוב, איפה זה? קודם ראיתי, זה לא ה... כן. אז הוא אומר, טיפול עליהם אימת ופחד בגדול זרועך ידמוק האוון. זאת אומרת, אנחנו מבינים מכאן שאלה שלא מדברים רע, כי יש להם מראה. יש להם מראה. תכף אנחנו גם נדבר על על פסוק, גם כן משירת הים, של שמעו עמי מרגז ונחילך זה שווה פעלה, שזה בדיוק, בוא נראה, אחד, שתיים, שלושה פסוקים קודם. אבל אני יכול לדעת בוודאות שמדובר עליה, כי כאן הוא מדבר אחרי השבע העמודים האחרונים, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה. מדברים על שירת מרים, אבל אנחנו מדברים על אחות שמבקשת על האחים שלה. אז זה עוד סימן להראות לנו שבאמת מדובר כאן.
אני יודע בוודאות שאין פה עין הרע ואין פה כללה ואין פה כישוב. קרינו לא החרץ כלב לשון, אף אחד לא אומר עליהם דברים רעים, לא מקלל. מהפסוק שאומר טיפול עליהם ממטה ופחד בגוז רוחו ידמו כאבן, שזה הפסוק שהוא נגד אויבים, שזה סגולה דרך אגב, נגד אויבים. ומהפסוק שמופיע לפני כן, שנכון, הוא בסך הכל 1, 2, 3, 4, 5, 6 שורות מלמעלה ולא 7 שורות מלמעלה, את האמת הוא 7 שורות לחצי פסוק השני, אבל הפסוק שאומר שמעו עמי מרגז ונחילך זה שווה פלשת, כתוב שבני ישראל יצאו ממצרים, כל אומות העולם רצו להרוג את בני ישראל. השתגעו איך זה יכול להיות. אומה כזאת שפלה יוצאת מאימפריה כזאת אדירה שנקראת מצרים. מצרים חלשה על רוב העולם. קח לעצמך דוגמה שקבוצת מקסיקנים תשתלט על הוושינגטון. שם על הבית הלבן שם בוושינגטון, ותתפוס את הפנטגון ואת ה... מי חבוצרת כאילו מקסיקנים שהם נחשבים ביניהם כעבדים, למרות שהם לא בני אדם טובים מאוד. אבל הם נראים בעינם כחגבים, מה שנקרא. וקבוצה כזאת כמעט השתלט על אימפריה שנקראת ארצות הברית. אין מצב לעולם. באו קבוצת עבדים, על אימפריה אדירה ששלטה על 70 אומות העולם, וברחה להם ויצאה החוצה עם כל הכשפים והעין הרע, והחוכמות האדירות שהיו למצרים ונמחקו כולם מאלכסנדריה שם. איך זה יכול להיות? שמעו עמים... ארגזון. לא יכלו יותר לסבול. בעל הטורים אומר, אחרי שכתוב שמעו ארגזון, חיל אחזה שווה פלשת, מלמד שאחזו מחילו רעדה. ככה בעל הטורים כותב שם. זאת אומרת, הם הגיעו למצב שמי שהם היו... אמרו חכו, אנחנו נראה להם ואנחנו נוציא להם ואנחנו נוציא להם כשפים ועין הרע, שהם היו מומחים לזה, פתאום רעדו מפני ישראל. למה? הכוח של הפסוק הזה מביא את זה. אומר רבי משה זכות, הוא מביא שהפסוק הזה, שכותבים אותו בצורה מסוימת, בצורה טבלה, שהפסוק מחלקים אותו לחצי, בהתחלה כותבים, הוא מחולק לשתי אותיות, שתי אותיות, שתי אותיות, האותיות הראשונות, זה חצי הראשון של הפסוק, והאותיות השניות, ברוורס, למפרע, זה החצי השני של הפסוק. הוא מופיע אצלנו באתר, אני מאמין שגם כן יעלו את זה להידברות. מי שמסתכל בחותם הזה וקורא את הפסוק הזה, באותו יום אומר רבי משה זכות, לא ייגע בו עין הרע. לא יפגע בו עין הרע. זאת אומרת, זה פסוק שיש לו כוח של הגנה. אז מכאן ראינו שלוש נקודות. לא יחרץ כלב לשונו, טיפול עליהם מטה ופחד, שזה הפסוק השביעי, והשורה השביעית זה חצי הפסוק השני של שמעו עמי מרגז ומחיר אחד שישווה פלשת, שכמובן אחרי שראינו ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון. אנחנו רואים חד משמעי שמדובר כאן על אחות ששואלת על האחים, אין פה עין הרע, אין פה עיכוב. בעזרת השם, להשתדל בתפילות, להשתדל בצדקה וחסד, להשתדל, אם אנחנו מדברים על פסח, לנקות את החמץ שבתוכנו, שבעזרת השם יהיה מקום להכניס קדושה. הרי רב חיים מוולוז'ין, ששכנעו אותו שאת הישיבה צריך ללמד אותו מהשלטונות רוסית. הוא אמר בשום פנים ואופן, ישיבה לומדים רק תורה. לא, חייבים. הוא אומר, טוב, חייבים, נו, ננסה. אחרי כמה חודשים שהוא ניסה, והם ניסו לבטל את הגזרה, הגזרה באמת התבטלה, לא יצריכם ללמד רוסי. חיים מוולוז'ין אמר, או, יישר כוח, באמת תודה רבה, למה? ניסיתי בכוח, זה לא עבד. עכשיו יש יותר מקום, כמה יותר טעים במוח, ללמוד יותר תורה. לא צריך לבזבז את הזמן שלנו על רוסית. אז פה אנחנו מוציאים את החמץ שבליבנו, כשיש מקום מהחמץ הזה שהוצאנו, החמץ הרוחני, הנפשי, הגשמי, יהיה מקום להכניס בעזרת השם זוגיות חדשה. וכך יהיה אצלם בעזרת השם. בעזרת השם, מקווה שבאמת הרצל שי בן חנה ומרסל רות בת חנה, בעזרת השם יהיה להם זיווג הגון. הרב, בדיוק הרב דיבר על להוציא את החמץ מתוכנו, יש הבטחה של האריזל, שמי שנזר בחמץ בכלשהו בפסח, מובטח לו שלא יחטא, לא יחטא כל השנה. זו הבטחה אדירה, לא יחטא כל השנה. אבל מצד שני רואים שאנשים חוטאים, אז מה זה אומר שהכנסנו חמץ בפסח? אני אגיד לך, יש לי תשובה, אתה הולך להגיד משהו מעניין, אבל יש לי תשובה, אתה תגיד את שלך, אחרי זה אני אגיד את שלי. האריזל היה מקובל, הרב. האריזל בקבלה אצלו, להוציא חמץ בפסח, אצלו הכוונה חמץ, זה כביכול היצר הרע. בן אדם שמוציא את החמץ בשבעה ימים האלה של פסח, מוציא את החמץ מתוכו, הוא ממש נזר בחמץ בכלשהו, אין לו, אין כניסה ליצר הרע. שלט, אין כניסה, סכנה כאן בונים, יש הרבה שלטים, אין כניסה ליצר הרע. אז כמו שבסוכות, בן אדם ששמח שבעה ימים, יש לו איזו סגולה לשמחה לכל השנה, אז גם בפסח, מי שנזר בחמץ בכלשהו, ביצר הרע שלא ייכנס אליו, אז מובטח לו שלא יחטא כל השנה, היצר הרע יברח ממנו כל השנה. אז גם בשבילו, בשבילהם, איך אומרים, יוציאו את החמץ מתוכם, כמו שהרב אמר, ביצר הרע כלשהו שבעה הימים האלה של פסח, בעזרת השם יברח מהם ובעזרת השם יהיה להם ישועות. שאלת שאלה טובה. האריזל הרי מבטיח הבטחה כזאת.
וראינו שזה לא עובד ההבטחה הזאת. עובדה, אנשים נזרים בפסח וחוטים גם חטאים. הבעיה הכי גדולה, שאנחנו לא יודעים מה זה חמץ. והבעיה שאנחנו מפחדים מהנרבים, מהעצבים שלנו, שחמץ לא יהיה, אבל שוכחים, כמו שאמרנו בתחילת השידור, שיש תורה ויש עוד מצוות חוץ מחמץ. זה שאתה דורך על השני, זה לא אומר שתדרוך עליו כדי שתגיע גבוה יותר לנקות מעל התורה. אתה צריך לשמור על התורה, כי חשוב לך להוציא את היצר הרע. חשוב לך לנקות. תסתכל משנה ברורה. מה צריך לעשות בשביל לנקות את הבית בשביל לפני פסח? מה כתוב? הוא אומר, מכבדין את הבית. מה זה לכבד? לטטט. פעם לא היה להם רצפה כמו שלנו, כזה רצפות יפות, מסודרות, עם רוב ענקי. אני זוכר שאנחנו קטנים, אז אמא שלי הייתה מבקשת עם קיסם ככה לנקות את הרוב באמצע. פעם היה להם אדמה שהיו מהדקים אותה מדי פעם, כדי ש... זה היה אדמה. מה זה מכבדים? אל תהדק את האדמה, כי אם יש פירורים, הם ידבקו עוד יותר. תטטה את הפירורים החוץ, תטטה את הרצפה הזאת. בבית של החפץ חיים לא היה ריצוף. זה עד היום שם נהוג כל כך. ברדין, אנחנו נמצאים שם כל שנה, חוץ מהימים של הקורונה, שבוע ומשהו לפני ראש השנה, זה היורצייט שלו שם. אתה רואה איך אנשים חיים שם. אין להם אפילו שירותים בבית, יש להם שירותים מחוץ לבית, בתוך צריף כזה עם בור. כמו פעם. כמו פעם, עד היום יש להם כאלה מקומות. אתה צוחק, אתה אומר, יש להם מכונית, מכונית יש משאבה, תחבר משאבה לצינור מים, אז תוציא את הלכלוך החוצה. לא, זה ראש כזה של גוי. בכל מקרה, את החמץ הם לא מוציאים. הם מוציאים את הלכלוך. לכלוך זה לא חמץ. לכלוך זה לא חמץ. זה שזה נראה לך חמץ, אתה בבעיה. הבן אדם חושב שהוא מוציא את ה... מנקה את השולחן ואת הקירות ואת הרצפות ומאחורי הכיור והכל, הוא שוכח לנקות את היצר הרע שלו בלב. להגיע לשלמות שמאדם יהיה לו חשש שיהיה לו חמץ של עבירה ביד. חס ושלום. הרי מספיק של בא לי ראה ובא לי מצא, הנה ברוך השם, כל כך הרבה השתנה ב... לא ניכנס לפוליטיקה חס וחלילה, אבל על מה נפלה ממשלה? על חמץ. שטיפול במהרה. הפחד הוא... תראה מה זה פחד של יהודי. לא משנה איזה דברים הוא יעשה. דבר אחד הוא שומר, שומרת, זה חמץ. תראה את כמה זה חשוב לקדוש ברוך הוא חמץ. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מנצלים כל רגע ורגע, כל רגע נתון לפני הפסח, שחס וחלילה, בל יראה ובל ימצא. אבל אנחנו שוכחים דבר אחד. הבל יראה ובל זה החמץ הזה, זה לא רק חמץ הגשמי של שעורה, חיטה, שנפלה לתוך מים למשך יותר מ-18 דקות, אלא זה החמץ הרוחני. ומי שבאמת יש לו פחד, נרבי, מחמץ רוחני, מלעשות עבירה חס וחלילה, אז זה לא צריך את ההבטחה של האריזה, לא אומר. משימה בו פשוטה, כי הוא לעולם לא יחטא. עזוב לו השנה הזאת, הוא לעולם לא יחטא. בן אדם צריך לפחד מלעשות חטא. לא חס וחלילה מי שלא יישאר חמץ רק. הרב, כתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. מה זה... וכל לבבך, רש"י אומר, בשני יצריך, בכל נפשך ובכל מאודיך, רש"י אומר, בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע. איך אפשר לעבוד ביצר רע? מה? איך עובדים עם יצר רע? אז ככה בישיבה, בכל אופן, אנחנו מסתובבים ומבקשים מאנשים לתרום לישיבות, הדברים כאלה, אז לפעמים יש איזו תחושה לבן אדם, היצר הטוב אומר לו, כן, תתרום, תביא, תשפע, תחלק, אל תפחד. אבל היצר הרע אומר, לא, אל תביא 1,000 שקל כמו שהוא אומר, תביא 200 שקל. בשני יצריך תביא 1,200 שקל, גם ביצר הטוב וגם ביצר הרע. זה לא טוב לפורים. זה טוב לפורים, זה הרב, זה ממש, זה כמו שהרב אומר, זה לפורים, זה בשביל הבדיחה. אבל באמת, באמת, צופים יקרים, ישנם אנשים שמשווים בבית ומחכים, והם לא שמחים, הם לא שמחים. הם יושבים בבית ומחכים מתי יבואו המלאכים מהשמיים, השליחים של הידברות, ויביאו להם קמחא דפסחא, ויביאו להם את המצות לחג, יביאו להם 4 כוסות, יביאו להם את כל השולחן של הסדר, בשביל שהם יוכלו לערוך את זה בצורה טובה ושמחה. אז נכון, אנחנו מוציאים את החמץ. אנחנו כל הזמן מוציאים את החמץ מתוכנו. את היצר הרע, מנקים את כל הפירורי אבק מהבית, סקוטשים, ספוג פלא. הכל אנחנו מוציאים מהבית, מנקים, מחמירים בזה מאוד מאוד מאוד. מחמירים גם בקשר לפסח שאנחנו מכניסים לבית, אבל אנחנו גם צריכים להחמיר בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע, לעזור לאלה שאין להם, לעזור לאלה שמוציאים את החמץ, אבל הם, אין להם איך להכניס את הקשר לפסח הביתה. צופים יקרים, זה הכל תלוי בכם.
זה תלוי ממש בחיוג שלכם עכשיו. 073-222-1212, והשנה, כשאתם יושבים ואומרים, כל דכפין יתה ויכול, יושבים ואומרים על החמה עניה, אתם יכולים לשבת רגל על רגל, בהסבה, קיימתם את זה בהידור גמור, כי אתם באמת הכנסתם אורח הביתה, אבל לא נמצא על השולחן, לא, אתם נתתם למחלקת חסד של הידברות, נתתם קמחא דפסחא, אתם גרמתם לזה שהם, כמו שעדות של אנשים שהם באים ואומרים, השליח שהגיע אלינו הביתה, הוא מלאך משמיים, איזה מסירות, איזה מסירות נפש. אז אתם תגרמו למלאכים האלה שמהשמיים, לתת לאורחים שאתם מכניסים כביכול אליכם הביתה. זה בזכות הכסף שלכם, זה בזכות הצדקה שלכם, בזכות זה שאתם באים ומחייגים ונותנים צדקה לאלה שאין להם. אז תזכו אותנו, תזכו אותנו עכשיו, תרימו טלפון ל-073-222-1212, תיתנו לאלה שאין להם, והקדוש ברוך הוא כמובן ייתן לכם שפע והריקותי לכם ברכה עד בלידי. מעבר לזה, רב חיים קניבסקי הבטיח למי שנותן קמחא דפסחא, זו הבטחה נדירה, אין כאלה הבטחות בעולם. הוא הבטיח קמחא דפסחא, מי שנותן קמחא דפסחא להידברות, מבטיח לו עולם הבא. מי לא רוצה גן עדן, מי לא רוצה עולם הבא, הנה אנחנו ממש בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, אנחנו רוצים להיגאל, אנחנו רוצים שיהיה לנו עולם הבא, שיהיה לנו גאולה שלמה, שיהיה לנו גן עדן. אז תחייגו, ומעבר לזה אתם מקבלים מתנה מהרב חיים קניבסקי, שנתן לנו את זה פה באולפנים של הידברות. הוא כתב, תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים ושנים. שפע ברכה, תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים ושנים, חיים קניבסקי, זה חרות, זה חרות על המגש מכסף, כמו שאתם רואים אצלכם עכשיו במסך. במסך הזה שאתם צופים, אנחנו מגיעים לאלפי אנשים שהם באים ואומרים לנו, גם מעבר להלקים חדי פסח, אנחנו רוצים לשמור פסח, אנחנו רוצים לדעת מה קשר לפסח. זה מהפכה, זה מהפכה אדירה. אתה רוצה להיות שותף למהפכה האדירה הזאת? אתה רוצה להיות שותף לתת לאנשים שאין להם, שהם יחגגו את החג הזה בצורה טובה, כבני מלאכים, כבני חורים? אז אל תעססו, תרימו את הטלפון, תחייגו ל-073-222-1212. הישועות ודאי בדרך אליכם, כל מי שצריך זיווגים, שידוכים, פרנסה, שלום בית, חינוך ילדים, זרע של קיימה, כל הדברים האלה, הישועות האלה הם כמובן שהם בדרך אליכם מהשמיים, לא בגלל שאני ראוי לברך, אלא הקדוש ברוך הוא אומר, תבחנו לי נבזות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אפתח לכם את ארובות השמיים, אבל תזכו את עם ישראל, להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, שיהיה אחדות בעם ישראל, אתם יש לכם, אולי יש לכם אפילו קצת, יש לכם מדם לבכם, אבל יש לכם, תזכו את אלה שאין להם. הקדוש ברוך הוא כל כך משפיע עלינו הרבה שפע, שפע של ברכה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו המון. תסתובבו בארץ, אנשים יוצאים ומבלים, לאלפים ולרבבות, אנשים יוצאים, הנה, בכל המועד, איפה יוצאים ומבלים והכל. כן, אנשים יש להם, אבל ישנם אנשים שאין להם, בדמעות שליש, בבחיות, הם באים ומרימים אלינו טלפונים, אין לנו, אין לנו, אין לנו. אז תזכו אותנו, תזכו את אלו שאין להם, תזכו אותנו את הידברות, לתת לאלה שלהם. קמחא דפסחא להידברות, 073-222-1212, והגביע המיוחד הזה של רב חיים קניבסקי כבר בדרך אליכם הביתה, והישועות גם כמובן מהשמיים בדרך אליכם הביתה. אנחנו רוצים הרב לשמוע עדות, עדות מצמררת, של אדם שבא ואומר לראות איך הכסף הזה של קמחא דפסחא מגיע לאנשים הנכונים ומגיע לאנשים שבאמת צריכים. בואו נשמע עדות מצמררת מאדם שהגיעו אליו המלאכים מהשמיים, שליחים של הידברות עם קמחא דפסחא. אחרי הפטירה של בעלי, איך אומרים, השלמתי עם המצב, הוא היה 3 שנים חולה, 2 שנים היה חולה ממש קריטי, עבר לו, עשינו סעודת הודיה, חזר לכולל, חזר לתפקוד מלא. אחרי 2 שבועות נשלח גרורה לכבד, פחות מחודש איבדתי אותו. כל שנה אנחנו עולים לקבר ועושים אזכרה. אחרי 6 שנים, הבן שלי היה איתי ממש אחרי העבודה, הוא בא לאזכרה, ואנחנו אומרים, ניהל את כל מה שצריך. ראיתי אותו ב-2 לפנות בוקר, ב-5:30 כבר הודיעו לי שאלי בן. המשכנו את החיים כמו שאומרים, אחרי 1.5 שנה, כמעט 2 שנים, הבן השני. הייתי בטוחה שהיה פה איזה פיגוע או משהו באמצע הלילה, קרם ביום בהיר ב-2:15, נוקשים לך בדלת, משטרה ואמבולנס ומחבש, כל הרחב,
לחברות שלי בשתיים בלילה, כל העולם פה צף, אמרתי, כאילו, מה יודע, אני באמצע שינה, והקטן שלי פה ושני הגדולים למעלה, כאילו, לא ידעתי את מי לתפוס, את מי. אבל אחרי שאת מקבלת הודעה ששני ילדים הולכים לך ברגע שראית אותו לילה קודם, והוא אמר לי, הטלפון האחרון שהיה איתו, הוא אמר לי, אם אנחנו נהיה בקשר, אני קצת ממהר עכשיו, נדבר איתך בערב, נדבר. זה המשפט האחרון שהוא אמר לי. אין. היה פה משהו מחזה לא נורמלי. לפחות אני אומרת, תעזבו את האישה להנחות, אל תכו... את אומרת, די, תהיו הלוקות עליה, כאילו, די. אלמנה, אמא שלה, קברה שלוש. מה אתם צריכים עוד לחקור אותה ולדרוש באמת? תשאירו את הכוחות שנשאר לה בשביל לגדל את מה שנשאר בבית. אמנם יש לה פחות ילדים, אבל איך אומרים, המצב הנפשי הוא לא בדיוק מאפשר לה לעבוד, לקחת על עצמה עוד נטל. אני עושה מה שאני יכולה. לעבוד בבוקר אני לא מסוגלת, כי אני לא ישנה טוב בלילה. אז קשה לי לקום בשעה 8 ולנהל גן, אני במקצועי גננת. אז לקחתי את העניין של הצהרון, שאני, בואי, עוד מעט אני צריכה לצאת לעבודה, 1:15, אז זה גם נותן לי חיות עם הילדים, וגם הוציא אותי מהבית, וגם החברה של העבודה מאוד עושה לי טוב. הייתי מאוד רוצה ללכת לחפש עבודה באמת משמונה עד ארבע, אבל אני מרגישה שכוחותיי יזלו. אני לא רוצה כאילו לאבד את כל הכוחות ואת כל מה שנשאר, כי בלי עין הרע המשפחה מתרחבת, ואת צריכה להיות גם סבתא תומכת וגם סבתא אוהבת וגם סבתא מאירת פנים. ואני לא הייתי רוצה עכשיו לקום ולהיכנס לנוח שעתיים ואחרי שלוש, עכשיו כמה הולכת לעבוד עם ילדים, שזה שעות הכי קריטיות שלהם, שהילדים בגילאי 3-4, ילדות שמה זה עייפות ועצבניות, תושיבי אותם, תאכילי אותם, תעשי להם משחק דידקטי, תעשי להם יצירה, תחכי כל הורה שמגיע לקחת את הילד עם כל האיחורים וה... מגיעה הביתה כאילו עבדתי 8 שעות. אז תחשבי על עוד איזה משהו. כל האובדן... וכל הכאב זה הלילה, שאת לבן. עוטפים אותך, בואי נגיד, שנה, שנתיים, התמודדי, כמו שאומרים. המדינה לא חד-הורית, את יודעת, הכל תמינות כלי. משכנתה שאני עדיין משלמת שהיא לא היה ביטוח חיים. חשמל, גז, מים, סלקום. אבל בואי נגיד, כאילו יותר לפני חגים, שזה יותר של הוצאות של ביגוד, של הנעלה, של לארח, לקבל. חום לארח, איך אומרים, בסדר פנים יפות, את יודעת, שולחן חג, לא... איך אומרים, שהילדים לא ירגישו כאילו שחסר משהו עקב המצב הנתון, מבינה? ברגע שאת מרגישה שיש לך את מה שאת רוצה ומה שחסר לך, זה קצת... נותן לך עוד קצת רוגע נפשי ופחות מחשבות ותהיות במהלך היום. לפחות אני רוצה להיות במצב של ה... מחיה רגועה. יש לי מספיק דברים על הראש חוץ מהמחיה. אני 3 פעמים בשנה עולה להר המנוחות, אז זה כבר נותן לך כאילו חופש הגדול נהרס לך כי זה בעלך, ולמחרת זה הבן שלך השני בסדר גודלו. ובאמצע השנה בכסלו זה הבן הגדול הבכור. אז כאילו את לא יכולה לחשוב על הכל ומה יגידו וכן ולא. איך אומרת, תשאירו את האישה לפעמים במה שהיא נמצאת, אל תהיה יותר מדי. כמו שאמרתי לכם, תמיד יש את העניין של החריג והיוצא דופן. אבל את צריכה לשדר טוב, אין מה לעשות. את תקומי, הילדים יקומו. את תשקעי, הילדים ישקעו. הם דמות חיקוי שלך. תבחרי מה את רוצה. אני ממש הרגשתי אחרי הפטירה של הילד השני, שאני, איך אומרים, היו מצבים שהייתי הולכת לשם, הייתי אומרת לבורא עולם, בורא עולם, אם אתה, אני מרגישה שאני, איך אומרים, לא רוצה לקום בבוקר, כאילו. אני מרגישה שאני קמה לבית שאני לא... את עולה למטה, זה חדר של שני הבנים. נכנסת לחדר פה, זה חדר שלי ושל בעלי. כאילו, אז מה? אבל עשיתי חושבית ואמרתי, אני אאבד את עצמי, אני אאבד עוד 3. זה לא פשוט. גם הילדים שיהיו בריאים באמת, איך הם זרמו איתך והמשיכו איתך ורוצים להמשיך, אז המשכנו איתם. וברוך השם, בורא עולם זיכה אותי וחיתנתי את השלישי. חיתנתי את הבת, יש נכדים ברוך השם, אבל איך אומרים, אני מרגישה שאני חיה בחיי משחק, כמו שאומרים. אז אני אומרת שמשהו פחות שאנשים ייכנסו לי לתוך ה...
עושה לי לא טוב. זה יכול להיות חומרים אחר כך, במקום לתת לי את המחיה, אני צריך לשלם כאילו לשירות פסיכולוגי ולחומרים לשקם אישה, זה בהרבה הרבה הרבה יותר עלות מאשר לתת לה את הפת לחם. לב מלא התרגש מהסיפור המצמרר הזה שעכשיו ראינו. ממש זעזוע עמוק בתוכנו, אבל אנחנו רואים ממש בחוש עדות אחת על אחת, בחוש. עדות בחוש כמה המלאכים האלה של הידברות כלשונם. מלאכים משמיים שבאים ונותנים ומסייעים לאלה שאין להם, באים ונותנים להם שיהיה להם שמחת החג, כמו שאמרנו, פסח כשר ושמח, שיהיה להם את השמחה שהם יחגגו את זה כבני חורין, כבני מלאכים, וכשישבו בהסבה, זה לא בשביל להרגיש בני חורין, אלא באמת ירגישו בפנים, בפנימיות שלהם, שהם בני חורין. אז כמובן שזה הכל בזכותכם, צופים יקרים, שאתם באים ונותנים ומסייעים לתת לאלה שאין להם. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, לנו יש. יש לנו לתת, יש לנו אפילו הרבה לתת. נכון, יש כאלה שאנשים שאין להם הרבה לתת, ויש כאלה אנשים שיש להם המון המון לתת, אבל מנגד ישנם אנשים שבוכים ודועמים בדמעות של איש, והם בוכים ומבקשים מאיתנו. תעזרו לנו שהחג הזה אנחנו נהיה בני חורין, תעזרו לנו שהחג הזה אנחנו נהיה כבני מלאכים, שנצא מהשעבוד לגאולה, שנצא מעבדות לחירות. אז החג הזה, זה הקונספט של החג, החירות. אז זמן חירותנו, תעזרו לנו לסייע ביד אלה שאין להם, שאנחנו בקמחא דפסחא של הידברות, אנחנו ניתן להם ונסייע להם ונשמח אותם שהם יצאו מעבדות לחירות. אנחנו כמובן, תחייגו 073-222-1212, אנחנו מחכים לטלפונים שלכם, יש קצת עומס, אל תהססו, אל תפחדו, תרימו את הטלפונים ותחייגו, ואנחנו בעזרת השם נעביר את זה לאלה שאין להם. אנחנו כמובן נמצאים בשידור ביחד עם הרב חיים פוקס, שנמצאים איתנו בסגולת אמת. יש לנו כבר כמה שאלות שהגיעו לנו מהצופים, כבוד הרב, ואנחנו אולי נקריא שאלה ונפתח להם בגורל הגרה. שלום הרב, שמי מרים, ואבקש ברכה עבור ביתי, נועה בת מרים, הנשואה ליוגב בן יהודית, כבר 3 שנים וטרם נפקדו. בוא נפתח, נראה באמת אם יש בעיה או עיכוב. בזמן הזה שהרב פותח, צופים יקרים, קחו על עצמכם, קחו על עצמכם משפחה, קחו על עצמכם אורחים לחג, שעוד אנשים יגידו, כל דכפין ייתה ויכול, שהם ירגישו החג הזה בני חורין. וכשעל החמניה, כל דכפין ייתה ויכול, אנחנו לא נגיד את זה מהשפה ולחוץ, נגיד את זה באמת. נרגיש, נשב בבית ונגיד, כן, אנחנו הכנסנו אורחים לחג, אנחנו גרמנו לעוד משפחה שיהיה לה את כל עצמם צריכים לחג, את 4 כוסות של יין, את המצות, אז תרימו טלפון, קחו על עצמכם משפחה, 073-222-1212, ואתם זוכים לשמח משפחה בפסח כשר ושמח. תראה, הפתיחה מדהימה, כי מצד אחד, שוב, מאיפה שפתחת, תשים לב, 7 עמודים ראשונים, הרי זה 3 דפים, סליחה, 7 דפים, סליחה, שבעים ושלוש, שש, שבע, סליחה. אז מצד אחד רואים כאן בן אדם שנותן כערת כסף אחת. הוא בא ונותן פדיון מסוים. ואז מיד אחר כך כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר לאהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. אתה זוכר שדיברנו מקודם על הנרות, שהשמן זית, מה זה? שמן זית זך. מה זה? זה הילדים. כן, זה הילדים. שתך כגפן פוריה, כן. בניך. בניך כשתילה זה תמסיים בשולחניך. יפה. כשאנחנו רוצים לראות מה קורה, למה אין לנו ילדים. אז כתוב, כי צריך קורבנו כערת כסף אחת. 7 פסוקים, 7 שורות מכאן. זאת אומרת, אנחנו רוצים עכשיו ילדים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם צריכים לתת קורבן. מה הקורבן שלך? קורבנו? כערת כסף אחת. יש פה עניין לתת צדקה.
אבל כערת כסף. יש כאן משהו רוחני, לחלוטין לא גשמי. אם רוצים ילדים, יש פה עניין לתת קורבן של כערה של כסף, ואז בעזרת השם יאירו שבעת הנרות. אז נכון שזה בדרך רמז, ולא באמת ראינו כאן ילדים, הריון, עין הרע, או דברים כאלה, אבל ראינו כאן רעיון מושלם, גם מהעמוד הימני וגם מהעמוד השמאלי. כשמנה נותן קורבנו כערת כסף, הקדוש ברוך הוא נותן לו להאיר את שבעת... בעלותיך את הנרות. בדיוק. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. נכון. דרך אגב, זה אחד הדברים ש... אתה יודע, לפי ה... עקרונית לפי התורה, לפי הקבלה, זהב זה עניין של דין. וכסף זה רחמים. ראינו את הכסף מצד ימין ואת הדין מצד שמאל, בשני עמודים, כמו שראית, בצד ימין דקורבנו כערת כסף אחת, ואז קני המנורה שעשויים זהב טהור. אתה מכיר את ה... בכל בית כנסת יש, היום אפילו גם אצל אשכנזים, למנצח בגינות מזמור שיר, ואז קני המנורה קוראים אותם מימין לשמאל. יש להם סגולה מדהימה, בהידברות גם כן נתנו את זה כל כך הרבה פעמים, שזה פשוט חסד מבחינת הידברות שעשו את זה. פתאום הקטורת שלידו, המנורה, מזהב, יש סגולה מדהימה, לזכות לבטל גזרות רעות. אם אדם נתקע באיזה משהו ורוצה לבטל את הגזרה, לקרוא את המנורה בצורה הזאת, היא דווקא על זהב. למה דווקא על זהב? הוא הופך את הזהב לכסף, יש בכוח להפוך ממידת הדין למידת רחמים. כן, אבל איך? כשאנחנו קוראים למנצח בגינות מזמור שיר, אנחנו קוראים בעצם מצד ימין לצד שמאל. ואנחנו יודעים שצד ימין, צד שמאל זה הדין, והימין זה יותר רחמים. אז אם לקחנו גם שמאל וגם על זהב, שזה הדין של הדין, זה הדין הכי קשה. אבל כשממשיכים לקרוא את הפסוקים, אנחנו בעצם עוברים ימינה, לדינים הקלים יותר. אנחנו בעצם ממתקים את הדינים. וזה הכוח של המנצח, וזה הקנה המנורה. ולכן כשבן אדם ממתק את הדינים, איך אפשר לגרום שהזהב יהיה יותר, שהדין יהיה יותר רך? ניתן כסף. שהכסף זה הרחמים. עכשיו, דין זה לא דבר רע. דין, מה שמגיע לנו, מגיע לנו, אנחנו נקבל, הקדוש ברוך הוא לא יחסיר איתנו אף פעם. אבל לדרוש בשם הדין, אם נבקש בכוח מהקדוש ברוך הוא, בגלל כי מגיע לנו, לא ייתן לנו אפילו לנשום עד מחר, או אפילו עד היום. אנחנו מבקשים לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין זה מידת הרחמים, וזה הכסף. לכן בן אדם נותן קורבנו כערת כסף אחת, וזוכה להדליק את שבעת הנרות, שראינו שזה שמן זית, שזה הילדים. אז פה רק להשתדל, לחזור בתשובה, לבקש מהקדוש ברוך הוא לפנים משורת הדין, ולתת צדקה. אז כמו שהרב אומר, קערת כסף אחת, ובעזרת השם בעלותיך את הנרות, יאירו שבעת הנרות, בעזרת השם. צופים יקרים, כמו שאנחנו רואים, לתת קערת כסף אחת, לתת קערת כסף, אנחנו בליל הסדר יושבים עם קערה, עם הסימנים של ליל הסדר, יושבים עם קערה. ישנם אנשים שאין להם את הקערה הזאת, אין להם את הקערת כסף אחת בשביל לשים על השולחן. עכשיו יהיה להם. עכשיו יהיה להם. עכשיו בזכותכם, קערת כסף. קערת כסף. עם ברכה של הרב חיים קניאבסקי, זיכרונו צדיק וקדוש לברכה, שהוא הבטיח, הוא אמר, תזכו לשפע ברכות ואריכות ימים ושנים. אז יש לנו פה את הקערת כסף אחת של רב חיים קניאבסקי, שהוא הבטיח ובירך. מעבר להבטחות שהוא הבטיח, כשהראו לו את הקערת כסף הזאת, הוא אמר, אני מבטיח גן עדן. גן עדן, אתם יכולים לראות את הסרטונים האלה בכל מקום. הרב חיים קניאבסקי הבטיח גן עדן. אז הקערת כסף אחת, אתם יכולים לקחת, גם אתם מקבלים קערת כסף אחת, אבל אתם גם נותנים קערת כסף אחת למישהי, למשפחה שזקוקה, שאין להם לחגוג את החג הזה. אז הכל תלוי בכם, צופים יקרים. תבואו, תעזרו לאנשים אחרים עם אמונה שלמה בבורא עולם, עם אמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא נותן ומחזיר לכל מי שבא ונותן לאלה שאין להם. כי אנחנו ככה גם מקרבים את הגאולה. על ידי הצדקה אנחנו מקרבים את הגאולה, אנחנו נותנים לאלה שאין להם. ועם אמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו בכפל כפליים, כי יבחנו נינה בזאת, אם לא יפתח לכם את ארובות השמיים והריקות אליכם ברכה עד בלידי. אנשים מגיעים ממש על סף דמעות והם אומרים לנו, אין לנו איך לחגוג את החג. ממש עם דמעות. שחס שלום הדמעות האלה לא יהיו כתרוג עלינו. באמת, אני ממש בזעזוע אומר את זה, שהדמעות לא יהיו כתרוג על עם ישראל. אבל אנחנו יכולים לעצור את הדמעות האלה, להגיד לו, יהודי יקר, אל תדאג לך ולמשפחתך, יהיה לחגוג את החג הזה בצורה שמחה, בצורה פסח כשר ושמח. כבני חורין, כבני מלכים, השנה אתה בהסבה, בהידור. וגם אתם יכולים לחגוג את החג הזה בהידור, על ידי כל דכפין יתה ויכול. תחייגו, 073-222-1212,
תעזרו לאלה שאין להם. הקדוש ברוך הוא נותן לנו המון, נותן לנו ממש מעבר למה שמגיע לנו, גם אנחנו ניתן מעבר אולי למה שאנחנו יכולים. אבל אנחנו ניתן לאלה שאין להם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה עד בלידי. אנחנו נמצאים בסיום של שידור עם מלא... הרב, זה אדיר, אדיר, הגורל הגרע, כמה, איך פותחים, וזה בדיוק מגיע לתשובה שהצופה, שמי שביקש, עם השם שלו, מגיע בדיוק למי שצריך, אז אנחנו באמת מודים לרב, הרב חיים פוקס, על הסגולת האמת, על התוכנית המיוחדת הזאת, שהיינו פה ככה ממש ברגעים האלה שלפני פסח, לאסוף מבדיקת חמץ ומביאור חמץ, כמה אנחנו לוקחים על עצמנו, שבעזרת השם שגם אנחנו נזכה לבאר את החמץ מתוכנו, ונזכה לחגוג את החג הזה בפסח כשר ושמח. פסח כשר ושמח. אז בעזרת השם יישר כוח, תודה רבה לרב, שהרב יהיה איתנו, ותודה רבה לכם צופים יקרים, שהייתם איתנו ביחד עם סגולת אמת, הרב חיים פוקס, ותיקחו על עצמכם כערת כסף אחת. אל תעססו. זה לתת לאנשים פסח כשר ושמח. גם לכם צופים יקרים, אנחנו מברכים אתכם, גם הרב פה איתכם. פסח כשר ושמח.